ביום שבת בחמש ורבע בערוץ 1 נביא לכם בשידור ישיר את המשחק הכי גדול בעולם הכדורגל, הקלאסיקו בין ברצלונה לריאל מדריד, מנת האסקיפיזם הכי טובה שנוכל לספק לכם בימים הקשים האלה. לקחנו קצת הפסקה מהפודקאסטים, כמו שוודאי שמתם לב, היו מכם ששלחו לנו הודעות ושאלתם מתי חוזרים, כדי שיהיה למה להאזין ומה לנקות קצת את הראש בתוך 24/7 של חדשות. אז הנה אנחנו פה בשבילכם, קצת גם בשבילנו למען האמת, עם פרק מאוחד לפודקאסט ברצלונה וריאל מדריד, פרק מספר 69 של שניהם, רגע לפני שהן נפגשות במונג'וויק. איתכם באוזניים, אורי רייך, רז אמיר ועמית לבנטל, אהלן חברים. אהלן. 69 זה גם הפוך, אז אתה יודע, כל אחד זה... נכון, נכון, יפה. נכון. כן, אנחנו כמובן... אמרנו, גם בשביל אלה שככה פנו ושאלו ומתי חוזרים וכולי, ואנחנו יודעים שהימים האלה הרבה אנשים ככה סגורים וצמאים לפעמים לאיזשהו תוכן שיעזור להם לברוח מהחדשות הבלתי פוסקות, ואנחנו גם נקדיש כמובן את הפרק הזה, ראינו גם בשידור של ברצלונה, כמובן לכל ה... אוהדים שהלכו לעולמם, שנרצחו, גם אוהדי ברצלונה, גם אוהדי ריאל מדריד, ונקווה שכמה שיותר מהר נוכל לחזור לאיזושהי שגרה כזו, אבל בינתיים אנחנו פה, ובדקות הקרובות אנחנו נעלה על שולחן הניתוחים את הקלאסיקו ה-187 אי פעם בליגה הספרדית, וזה נכון ככה שרז, לא משנה מה מצב הקבוצות לפני המשחק, ותמיד אומרים, כמו שאומרים לפני דרבי, כשברצלונה וריאל נפגשות, אז הכל פתוח, אבל הפעם זה מרגיש לי לפחות שזה באמת קלאסיקו שהכל יכול להיות בו. כן. אני מבין למה אתה אומר את זה. למרות שאם נסתכל... למרות שאתה לא מסכים. לא, אני מסכים כי זו המציאות. למרות שאם נסתכל על מצב הסגלים, אז אני חושב שבכל יום רגיל היינו אומרים שריאל מדריד פייבוריטית. בגלל מצב הסגלים, כי ברסה בא בלי אולי... פדרי, פרנקי, לבנדובסקי, רפיניה אומנם מתאמן היום, יום חמישי. כל אחד מאלה, פדרי לא יהיה, עוד נזכיר את זה, כל אחד מאלה, גם אם יהיה בסגל, לא יפתח. כן, וגם אם מיוחד בסגל, אני לא יודע מה רמת המוכנות שלהם, כמה דקות אם בכלל, וכשכל השמות האלה חסרים, אז אתה אומר, אוקיי, אז ריאל מדריד צריכה להיות פייבוריטית, אבל אתה רואה את ריאל מדריד משחקת בתקופה האחרונה, והיא לא מרגישה לי כמו פייבוריטית. זאת אומרת, גם שהיא עדיין מקום ראשון בליגה, והיא מנצחת משחקים, והיא מוציאה את הנקודות שלה, והיא מביאה גם בצ'מפיונס ליג את הנקודות שלה, ויש את ג'וד בלינגהאם שניגע בו בהמשך, והוא שחקן כדורגל מדהים וואו, אבל... וגם ויניסיוס חזר, וטוני קרוס, שפעם קודמת שהערכתם אותי בפודקאסט ריאל, אני ככה קצת דיברתי עליו במילים פחות נעימות, ומאז כל משחק שראיתי שלו היה מדהים. אז כן קוראים דברים טובים בריאל מדריד, כמה וינגה כמגן שמאלי פתאום מתגלה כמשהו שהוא טוב, ועדיין בתוך היכולת הזאת, בשטף של 90 דקות, במערך שאני אישית לא אוהב של אנצ'לוטי, קשה לי להגיד שריאל מדריד יכולה לבוא למשחק הזה פייבוריטית, למרות החיסורים של ברצלונה. אנחנו גם ננתח את זה בהמשך, זה שני עולמות שונים, אבל מה שנקרא, התשובה ל-4-4-2 של אנצ'לוטי, זה בדיוק מה שצ'אבי משחק. וגם אם צ'אבי מגיע בסגל נחות, זו עדיין התשובה לאיך שמשחק אנצ'לוטי, ולכן זה יכול לייצר שם הרבה בלגן במשחק, וכשיש משחק עם בלגן, אתה עוד על איפה זה הולך. אז לבנט, אנחנו תכף באמת נצלול לעניינים המקצועיים והמאצ'אפים המעניינים, אבל זה גם אחד הקלאסיקוס הכי חמים בשנים האחרונות, בהקשר של כל מה שקורה מחוץ לדשא בין המועדונים, אחרי שהיו ככה כמה שנים, שנדמה שהייתה סוג של ידידות כזו, כל עניין הסופר ליג והכל, ברצלונה וריאל מדריד מגיעות לקלאסיקו הזה, אפשר להגיד משבר ביחסים. בהחלט, אתה יודע, דיברנו על זה שמחוץ למאחורי הקלעים הם בעצם בנות ברית של הסופר ליג, בעוד על הדשא הם יריבות הכי גדולות, אבל בעצם פרשת נגררה פוצצה את הכל, ואנחנו הולכים עוד לעונה שעברה, כשזה התפוצץ, ובברצלונה הרגישו שכל הסיפור הזה זה התקשורת של מדריד מנסה לחבל באותה מכונה משומנת של צ'אבי בנה, והייתה בלתי עצירה, והנושא הזה בעצם לאחרונה שב ועולה, כאשר הוחלף השופט התובע, ומונה אחד שבברצלונה בטוחים שהוא מזוהה עם ריאל מדריד, והוא בא רק לדפוק אותם, והוא מחליט שלפורטה יעמוד לדין, וזה גורם לכמה דברים. קודם כל, גם פגישה של כל חמשת הנשיאים האחרונים של ברצלונה, שמתכנסים... המסוכסכים חלקם. כן, שזה לא יאמן, סנדרו רוסי ולפורטה. חלקם עבריינים מורשעים. כן, ברטומאו ורוסי ולפורטה, שהם מסוכסכים, ורוצים להרוג אחד את השני, אבל הם כולם יושבים ביחד, גם עם גספרט, כן, ובעצם חמישה נשיאים אחרונים, כמו שאמרנו,
נגד ברצלונה, גם הרעיון המאוד תקיף של הפורטה, שממנו עולה המונח הזה סוציולוגיקו מדרידיסמו, כן, איזה מדרידיות סוציולוגית או פתולוגית אם תרצה, שזה אומר שהממסד בצד של ריאל, השליטה, כל הכוח הממסדי וכל ההנאות שריאל מדריד נהנית מהם, תחושות הקיפוח המאוד מפורסמות של ברצלונה עוד מימי פרנקו הישנים והלא טובים, ובעצם זה מניע איזה מתח, ואז בנוסף לכל הדברים האלה, אז סגן יור המחלקת המדיה של ברצלונה מעלה איזה טוויט נגד ויניסיוס, מוחק אותו אחר כך, אבל זה כבר עושה. אמר, זה לא מגזענות, זה אבל, לא מגזענות אבל הוא ליצן על זה שהוא עשה שם איזשהו דריבל מזלזל. נכון, הוא עושה דריבלים, נכון, הוא מתגרף, שלא צריך, עכשיו, אתה יודע, בסוף זה עניין וזה של מביא לזה שפלורנטינו פרס לא יהיה בקלאסיקו. נכון, וזה מביא לזה שפלורנטינו מודיע שהוא לא יהיה בקלאסיקו, ואגב, פלורנטינו לא היה גם בקלאסיקו הקודם שהיה בברצלונה, הפעם זה במונג'וויק, שנדבר גם על המשמעות של זה בהמשך, אבל בסוף צריך לזכור, כל קלאסיקו, כבר הרבה מאוד שנים, יש את העניין הזה של שיפוט, שמפעילים המון לחץ, כל קבוצה, ו תהיו בטוחים בדבר אחד, אנחנו לא יודעים מתנצח, מתפסיד או יהיה טקו, אנחנו יודעים דבר אחד, מי שלא תהיה מרוצה תבוא בטענות לשופטים, ככה זה תמיד בקלאסיקו, יהיה פה בטוח ההחלטה הזאת, למה זה לא היה אדום, למה זה לא היה פנדל, כי זה, בכל משחק הזה יש את ההחלטות האלה. ריאל מדריד, תראה, רק במשחק האחרון נגד סביליה, טענו שהגיע פנדל של דחיפה של נאבס על ויניסיוס, בסלו להם איזה גול בשריקה שלא נשמעה, והמשיכו לשחק, היה טענות קשות לשופט. ריאל בכלל התחיל את הקמפיין הזה מהקיץ, עם לחץ עצום על שופטים, כולל אנצ'לוטי, שזה איש הכי קלאסה בעולם, ואנצ'לוטי עצמו מדבר על שופטים, הרבה התבטאות שמורין יועיות כאלה, אתה לא מצפה מיין של אותי להגיד שאני לא אגיד מה אני חושב על שופטים, אחרת ישעו אותי וכל מיני כאילו איומים מפיוזיים שאתה לא מצפה מקרלו להגיד, אבל אתה מבין את הרחש והדברים מאחורי הקלעים בריאל מדריד. אגב, לא רק מאחורי הקלעים, בריאל מדריד טבעי כבר כמה וכמה משחקים מריצים סרטונים ברשתות שמראים על שופטים איך הם מקפחים אותם לפני משחקים שהם אמורים לשפוט אותם. תחשוב איזה אבסורד, איזה התנהגות. לא, אני לא רוצה להגיד מה אני חושב, כי אין לי אני אוהב את קרלו אנצ'לוטי, אבל כן, לא, אבל ההתנהלות של ריאל בעיניי ביזיונית כלפי התחרות, כלפי הליגה. חבר טבאס, האיש המושמץ מהמינלת, גם הוא אומר את זה, אבל אתה יודע, אנחנו חיים בעידן שאתה לא יכול להגיד מילה רעה על ריאל, כי אתה נתפס כברסאי, ואתה לא יכול להגיד מילה רעה על ברסה, כי אז אומרים שאתה מדרידיסטה, אבל צריך להגיד את הדברים כמו שהם, זה לא לעניין, זה לא יפה, זה מוציא טעם לפגם, ואני חושב שעכשיו, אתה יודע, גם צ'אבי דיבר על זה, הוא ניסה לתת גב לשופטים, הוא אמר גם ככה, העבודה שלהם קשה ומורכבת, ואז בריאל כבר אומרים, מה, איך הוא התנהג מול חטאפה, מחזור ראשון שהורחק, אין פה הרי, אתה יודע, פרות קדושות, אנחנו בכדורגל, לכולם יש אמוציות ודברים שהם עושים, אבל בסוף זה באמת משחק כל כך קשה לשיפוט עם כל הרעש הזה מבחוץ. מה עוד שצריך לזכור, נקודה אחת מפרידה ביניהם, שגם ג'ירונה שם מוסיפה ללחץ, בעצם ג'ירונה יכול להיות נצח את הקלאסיקו הזה. גם אתלטיקו. וגם אתלטיקו עם משחק חסר, שהיא נראית כרגע אתלטיקו מעומד לאליפות לגמרי. בקיצור, זה המון המון לחץ ועניין. אני הולך עם ריאל, אבל נשמור את זה לסוף. אגב, לברסה כבר אין את ברסה טבעי, כי הם הרי סגרו את הערוץ, אבל יש להם תקשורת מאוד נשכנית ורצינית בברצלונה, אז הם עושים את הקמפיין דרך התקשורת פשוט, והם היום ממש דקה אחרי שפורסם שחילמן סנו שופט המשחק, הם כבר הוציאו את כל הנתונים. נכון. תשכח אותם או שאני אקריא? לך על זה, יש לי. 36 משחקים שפט חילמן סנו את ברסה, היא ניצחה רק ב-22, סיימה 5 בתיקו, 5 הפסדים, בעצם 60% ניצחונות בלבד תחת חיל מנסאנו. לריאל מדריד כמעט 79% הצלחה עם חיל מנסאנו, אבל הסיפור זה ההרחקות, זה מדובר בשופט שהרחיק את מסי, את סוארס, את נאמר ולוונדובסקי עם האף, הפרשה הכי זכורה. בעצם אין שחקן גדול שהוא לא הצליח להרחיק בשנים האחרונות, שמסי זה כמובן השיא. 6 שחקני ברצלונה ב-36 משחקים, שחקן אחד של ריאל מדריד ב-47 משחקים. צריך להגיד שהוא שפט שני קלאסיקוים ושניהם ריאל ניצחה. אז אנחנו לא מטילים מה שנקרא מיסטר צ'יפ, ראיתי שצייץ היום, השופט הכי טוב למשחק הכי טוב. זאת אומרת, זה לא שמדובר באיזה שופט ליצן כזה שמינו אותו, אבל בברצלונה מאוד לא אוהבים אותו, ואני בספק אם בריאל מדריד, אפרופו המצב הטעון לפני המשחק הזה, אם יוציאו סרטון ביצועים לרעה במקרה של חיל מנסון. אני חושב שהוא לא השופט הכי טוב שיש לספרד להציע. לא, תגיד לי מי כן. אני מאוד מאוד מחזיק ותמיד ימשיך להחזיק מרננדז, אבל
בעבר, הוא יהיה בעבר בטח. כן, כנראה. הוא לא הראשי בעבר. לא, אני לא זוכר מי הראשי בעבר, אבל הוא לא הראשי בעבר. הוא בעיניי השופט הכי טוב שיש, הכי פחות פוזאיסט שנתקלתי בו, ובמשחקים שיצא לי לשדר ושידרתי לא מעט שלו, הוא גם הכי פחות טועה. אבל שוב, זה החוויה האישית שלי איתו, לא יודע אם זה... טוב, לבנטל, בואו נדבר כדורגל. אנחנו אחרי 10 מחזורים, שזו נקודת ציון בעונה בליגה. ריאל, כמו שאמרנו, ראשונה עם 25, ברסה שלישית עם נקודה פחות. בצ'מפיונס, אחרי מחצית ממשחקי שלב הבתים, שתיהן עם 9-9. מי הרשימה אותך יותר עד עכשיו? שתיהן לא הרשימו כל כך, שתיהן צריך להגיד מגיעות למרות אחוזי הצלחה. כן, אבל אני מדבר על כדורגל ווייז, צריך להגיד, מבחינת תוצאות, שתיהן עושות עבודה יפה, שתיהן 2-4 קבוצות מושלמות בליגת האלופות, לצד סיטי וריאל ובארן מינכן, זאת אומרת, ניצחו 3 משחקים, אנחנו אחרי 3 מחזורים בליגת האלופות, חצי דרך, שתיהן במאזן טוב, ברסה עוד לא הפסידה בליגה, 7 ניצחונות, 3 תיקו, ריאל מדריד עם הפסד אחד לאטלטיקו, ותיקו מול סביליה מאוד חזקה עם מאמן חדש במחזור האחרון. בפיחואן. כן, אבל תראה את השבוע האחרון, גם באירופה שתיהן ניצחו 2-1 לא מרשים, שתיהן ניצחו בליגה, ריאל לא ניצחה בליגה, עשתה 1-1, וברסה 1-0, ששניהם לא הרשימו, זה היה מול יריבות חזקות, בלבאו ברסה, סביליה ריאל מדריד. אבל לצד זה, מה שמרשים אותי זה האופי שלהם. ריאל מדריד, שחוזר את העונה מפיגורים, גם מול סביליה, קהל קשה שבוע שעבר, תוך 2 דקות היא משווה, ועוד כמה פעמים העונה שהיא חזרה מפיגור. וברצלונה, שבייחוד במשחקי הבית, אבל לא רק, היא כובשת בדקות האחרונות, ומנצרת המון משחקים ב-10-15 דקות האחרונות, ככה ש... אתה יודע, היינו רגילים לדבר על קלאסיקו במונחים של אסתטיקה ויופי וכדורגל יפה. הפעם זה יותר קלאסיקו של אופי חזק, וקלאסיקו של צעירים. אתה יודע, יש לך עכשיו פתאום, הפנים של הקבוצות האלה, שחקנים בני 17-16 בצד אחד, למין ימל, גיו, פרמין לופז גם, שהוא הפנים חדשות, קצת יותר מבוגר, ובצד של ריאל מדריד, הקישור הצעיר הזה עם בלינגהאם בין ה-20, הכוכב הגדול, ובסוף, אם אני צריך ללכת מי יותר מרשימה אותי, לשתיהן יש נקודות בעתיות, אבל מבחינת כדורגל, ריאל מדריד קצת יותר. טוב, בואו נעבור ככה חוליה-חוליה, ננסה ככה לבחון את זה לעומק. קודם כל, עמדת השוער, אז מצ'אפ שתמיד היה שקול בקלאסיקוס, הפעם הפער המקצועי הוא די ברור לטובת טרשטגן, ממשיך את היכולת המצוינת של המעונה שעברה, קפה עד עכשיו בעיניי הוא נע בין הצלות יפהפיות מדי פעם, לבין שערים שאתה אומר הוא יכל לעשות יותר, גם אם הוא לא היה קורטואה, גם בלי ההשוואה הזו לקורטואה. השאלה אם בקלאסיקו אתה רואה שהפער הזה באמת יכול להיות משמעותי. אני חושב שהוא יהיה מאוד משמעותי, כי ריאל מדריד קבוצה מאוד פגיעה, הגנתית, שזה נקודה אחרת לדבר עליה, אבל השוער שלה חשוף מאוד. וכשהיה את קורטואה, אז אתה אומר, אוקיי, אז נשאר רק כמובן, אז אתה אומר, אוקיי, יש לי את קורטואה. הוא היה קצת מסתיר את זה. הוא בדיוק, הוא מחביא את הכשלים ההגנתיים, העונה לא רק שאין לך קורטואה, גם אין לך את עדר מיליטאו, וזה עוד יותר משמעותי. ולכן לשוער של ריאל מדריד במשחק יש חשיבות מכרעת, כי ברסה תגיע למצבים. היא תגיע ללא מעט מצבים במשחק, ואני באופן אישי לא, אני לא רוצה להגיד, זה מצחיק שאני צריך להגיד שאני לא מחזיק מקפה, אבל אני לא מחזיק מקפה. לא מחזיק מקפה, אף פעם לא החזקתי ממנו. אני חושב שאונאי סימון שהחליף אותו בבלבאו שוער יותר טוב ממנו, לצורך העניין. וכמו שאתה אומר, יש לו הצלות מדהימות לפעמים, שאתה אומר איך הוא לקח את הכדור. יחד עם זאת, אם נעבור גול גול שהוא ספג, לפחות 50% מהם אתה אומר לעצמך, איך זה, איך, כאילו למה? ולדעתי זה יהיה מאוד משמעותי במשחק הזה, ואני חושב שטרשטגן, שהיה לו גם משחק נפל העונה, שלמזלו זה נגמר לו בהפסד, לדעתי נגד מיורקה, אם אני זוכר. הנקודות שבהן הוא לוקה, וזה מפתיע קצת, זה במשחק הרגל לפעמים. כן, פתאום יש לו... שהמסירות פתאום לא מדויקות וכולי, פחות כדורים שאתה יודע, עוברים לו בין הרגליים או משהו. מיורקה זה המשחק שהוא היה שם... כן, מיורקה הוא איבד את הכדור. אז חוץ מהמשחק הזה נגד מיורקה, אני חושב שטרשטגן הוא באמת, זה לבל אחר של שוער, זה ברמה של קורטואה, אולי אפילו ביש שעים שהיו יותר טוב ופחות טוב מקורטואה, אבל זו הרמה, זה הטופ העולמי, קפה לא טופ עולמי. כבר העונה, טרשטגן הביא כמה נקודות בכמה משחקים, גם מול קאדיס, זאת אומרת, הקבוצות שאתה לא מצפה. אסור לשכוח שהוא לא מתמודד מול חלוץ. נכון, ולעומת זאת קפה,
לא נותן ביטחון להגנה, שממילא, אתה יודע, חסר את הבלם המוביל שלה, מגן שמאלי שלה בריאל מדריד, וכמביגה אמור לפתוח שם. אז בוא נלך, אם כבר הובלת אותנו לחלק האחורי, כי זה נראה די ברור שבריאל מדריד ההגנה תהיה קרבחל. רודיגר, אלאבה, הזכיר אז, דיברתי על זה בכל הפודקאסטים של ריאל מדריד, כבר בעונה שעברה, אבל גם העונה שההגנה הזו היא שייקית, השמות הם מצוינים, אבל היא מאוד שייקית, ובאמת בצד שמאל, עקרונית זה יכול להיות כל אחד, זה יכול להיות פרן גרסיה, זה יכול להיות מנדי, וזה יכול להיות קמבינגה, עם מי אתה הולך? זה בטוח לא יהיה פרן גרסיה, כי פרן גרסיה פגיע הגנתית, העונה הזו, בעצם לריאל יש שני מגנים טבעיים, שאחד מהם, זה, הוא עושה טוב הגנה, זה אגב דומה קצת מנצ'סטר יונייטד במגן הימני שם, ששתיים את דיוגו דלות, שהוא טוב התקפית ורע הגנתית, וברואן ביסאקה שהוא טוב הגנתית ורע התקפית, אז גם ריאל מדריד בצד שמאל, יש את פרן מנדי שהוא טוב הגנתית ורע התקפית, ופרן גרסיה שהוא טוב התקפית וחור בהגנה קצת, אנצ'לוטי הבין באיזה שלב שהוא לא יכול לשחק עם פרן גרסיה וטוני קרוס ביחד באותו אגף, כי זה רך מדי וזה נתון לטעויות, אז טוני קרוס הפך להיות יותר ויותר שחקן הרכב לאחרונה. צריך לזכור שמי שיפתח כמגן שמאלי, יש סיכוי לא רע, עוד נגיע לזה בהתקפה של ברצלונה, התמודד בעצם מול המין ימל. נכון, וזה יהיה כנראה קמבינגה, ש... זו הבחירה הנכונה. זו הבחירה... מבין האופציות ש... אני חושב שכן, אני חושב שכמה... אני אגיד לך מה. אני לא אוהב את זה שקמבינגה משחק מגן שמאלי, וקמבינגה לא אוהב את זה שקמבינגה משחק מגן שמאלי, ועדיין בסיטואציה הזו מול המין ימל, אין מישהו שאני סומך עליו יותר מבין השלוש אופציות מאשר קמבינגה. אני, תראה, זה בינו לבין מנדי, אני חושב שפרן גרסיה לא בעייתי למשחק הזה, זה מה שראינו עד עכשיו. וההיגיון פה, קמבינגה למה כן, משתי סיבות עיקריות. אחת זה, קודם כל, היכולת הפיזית האדירה שלו, וגם היכולת בעצם לחתוך לאמצע, כעוד קשר, ואז לפנות לויניסיוס את כל הקו. ודבר שני, זה התקפות המעבר, שריאל מדריד מחפשת מהירות ביציאות קדימה, וגם פה הוא יכול לתרום לה. אז אני, כן, אני חושב שקמבינגה יפתח מגן, ותוך כדי משחק אנחנו נראה, איזה חילוף של מנדי במקום טוני קרוס או משהו שיעביר את קמבינגה לקישור, אבל כן, אני חושב שקמבינגה יפתח כמו שעשה בנבחרת צרפת, ובסדר, החלטה, זה נראה לי החלטה הגיונית. אז אם אנחנו מסתכלים על החוליה האחורית של ברצלונה, היא מגיעה בלי קונדה, ויש שם איזשהו סוג של פלונטר שידענו גם שהוא יגיע מתישהו, הרי תחת שווי עד עכשיו, קלאסיקו, הראוכו הולך ימינה לעמדת המגן הימני, סוגר את ויניסיוס, היום ויניסיוס הוא לא ממש באגף, זה דבר ראשון שצריך להגיד. יש קנסלו. דבר שני, מצבת הבלמים היא גם קצרה יותר, כי קונדל לא נמצא, ויש את קנסלו. השאלה, האם זה נכון לעלות, החוליה האחורית הקלאסית היא בלדה קנסלו, הראוכו ביחד עם קריסטנסן. השאלה אם זו החוליה הנכונה כשאתה מתמודד מול ויניסיוס ובכלל מול ההתקפה של ריאל מדריד. התשובה שלך הייתה בתחילת הדברים, ויניסיוס כבר לא באמת כנף, זאת אומרת, הוא כן זז לכנף, הוא כן בורח לשם לא מעט תוך כדי משחק, אבל בעמדת המוצא שלו הוא לא כנף. אם היית עוד ברצלונה, לא היית חושש מקנסלו הגנתית במאצ'אפ הזה? אז אני אענה לך על זה, כי קודם כל הראוכו לא בונה טובה עד עכשיו. ממה שראיתי לפחות, כן, חד משמעית. הרבה טעויות, כשהוא ניסה לשחק מגן ימני הוא גם נפצע, כי קשה לו עם הספרינטים האלה על הקו, זה לא בשבילו. הוא כן טוב למרחקים קצרים, ולכן הוא גם באמת בלם ברמה מאוד מאוד גבוהה. ולכן אני לגמרי סומך על קנסלו. אני גם רציתי להגיד מקודם, שאלת על את לבנטל, מי הכי הרשימה אותך. אז אני אגיד שברסה, יש שתי ברסה של העונה הזאת. לפני הז'ואאוים ואחרי. לא נוגע באף אחד מהם, זאת אומרת לא בפליקס בטח וגם לא בקנסלו. אז אני אתן לך עוד איזשהו כיוון שחשבנו עליו לפני שידענו שקונדה ייפצע, שאם קונדה היה קשיר אז הוא היה עולה קונדה וקריסטנסן, והראוך או מגן ימני. עדיין קנסלו הצליחה הזאת ולא הראוך, לא, בעיניי. ומזיז את קנסלו לשחק מגן שמאלי. לא, אני לא נוגע במשהו שעובד. אין סיבה לגעת בזה, זה באמת עובד, זה באמת עובד להם, וקנסלו הכוח שלו התקפית בצד ימין, ואתה נגעת בזה מקודם בצורה נכונה, אין לברסה ווינגר ימני טוב למשחק הזה. יש למין ימל שהוא כישרון נפלא, וכל הכבוד לו שהוא עושה קלאסיקו בגיל 16, כאילו מי היה מאמין, כן? אומרים שרפיניה קשיר. יהיה בסגל, אבל לא נראה לי שהוא יפתח. נניח והוא יפתח, אבל גם אם לא, זה לא, זה יהיה קל לקמבינגה לקבל את למין ימל מולו. אבל אתה חושב? כן, אבל תקבל מולך את קנסלו לידו, וזה כבר סיפור אחר לגמרי.
ולקבל אומר, את לא לוותר. ולקבל את הראוכו ולמין ימל ביחד, אז אתה בעצם אומר, אני לא תוקף מצד ימין, ובהצלחה שיהיה לי, כי אין לי מה להוציא מהאגף הזה יותר מדי, וזה הופך את המשחק לקל עבור ריאל מדריד. קנסלו הוא בעיה עבור אנצ'לוטי. כן, אבל מצד שני, קנסלו יש לו נטייה הרבה פעמים ליצור חור ויריבות מסמנות את זה, כי הוא לקדימה בעצם הופך להיות עוד קשר דה פקטו. אבל שם יש לך, כן. ואז אם יש לך שם באגף הזה את ויניסיוס וכמה וינגר. שם יש לך את הרוחו, כי לריאל מדריד אין חלוץ. אז אם ויניסיוס יזוז שמאלה, אוטומטית אתה משאיר את קריסטנסן להתמודד מול מי? מול רודריגו? הוא יכול. הוא אמור לנצח את הקרב מול רודריגו, לכאורה. אז אני לא הייתי דואג מזה, אני הולך עם קנסלו בעיניים. יש לי איזושהי תחושת בטן. לכן זה המשחק של בלינגהאם, כי הפוקוס על ויניסיוס פה, שריאל רגילה, ברסה רגילה להתמודד איתו, ולכן זה המשחק של ג'וד. כן, תכף נגיע אליו וגם לך להתמודד איתו. אני רק אגיד שיש לי איזושהי תחושת בטן, שצ'אבי כן ילך עם הראוכו. עם הראוכו? עם הראוכו מגן ימני. זה חשש, זה תחושת בטן מעולה בחשש. קנסלו מגן שמאלי. אז הוא יעשה טעות בעיניי. קנסלו כן מגן שמאלי, אבל הבעיה שלי עם זה, בדיוק, שזה יהיה איניגו מרטינס. ואיפה הבעיה? הבעיה היא שאני כבר רואה את ויניסיוס ורודריגו טסים קדימה, ואת קריסטנסן ואיניגו מרטינס רצים כזה, אתה יודע, מתנשפים מאחור, ורומאו עוד יותר מאחוריהם, ואיך הם מקים את טרשטגן שוק על ירך. אז אני מקווה שזה לא יקרה, אבל אני מעלה את האופציה הזו, כי אני לא אתפלא אם זה כן יקרה. יש לברסה שתי נקודות מדאיגות למשחק הזה. אחת זה למין ימל, ששוב, רצת קדימה, אבל אוקיי, לא אני אומר, שתי נקודות מדהיגות, אחת זה למין ימל, שאני לא חושב שהוא מספיק טוב להתמודד עם קמווינגה, וגם לא בטוח שעם פרן גרסיה, אבל זה לדיון. ואוריול רומאו. ואוריול רומאו, שאני לא הייתי רוצה לראות אותו פותח. אני חושב, אז אני רוצה להגיד לגבי זה משהו בקישור, אין לברצלונה את פדרי, גם אם פרנקי דה יונג ייכנס לסגל, אז הוא כנראה לא יפתח, וזה בעצם משאיר את צ'אבי בקישור, בשלישיית הקישור, רומאו, גונדואן, גבי ופרמין, חוץ מעוד ילדודס, כמו קסדו שראינו. עכשיו, מה שרציתי להגיד בהקשר הזה באמת של רומאו, קודם כל אני כן חושב שרומאו צריך לפתוח, ואני חושב שהוא צריך לפתוח, למרות שרואים שבמשחקים גדולים לא קל לו בלשון המעטה, וגם נגד שחטר שזה לא משחק גדול, היה לו חלק משמעותי בספיגה של השאר, אבל בלעדיו אני לא רואה שלברצלונה יש מישהו פיזי וחזק שיכול לעשות תיקולים ולנסות לעצר את הצעדים של בלינגהאם. יחד עם זאת, רומאו הוכיח, ובטח חשוב להגיד את זה לקראת קלאסיקו, שהוא לא יכול לשחק את השש הבודד הזה במשולש הקישור הקלאסי של ה-4-3-3, ולכן לדעתי הפתרון היחיד כדי להתמודד עם האיכויות המטורפות שיש לג'וד בלינגהאם, ועם העובדה שרודריגו וויניסיוס הצטרפו שם, זה לחזור לשחק עם הדאבל פיבוט. אני מסכים איתך. עם מישהו לצידו של רומאו, ואז עולה פה בעצם השאלה שאני רוצה לשאול אותך, לבנטל, אם אתה מסכים איתי, ולכן אני גם שואל אותך, האם זה רומאו לצד גבי וגונדואן יותר קדימה, האם זה רומאו לצד גונדואן וגבי יותר קדימה, או שבכלל מגיע הקרדיט לפרמין אחרי ההופעה האדירה שלו נגד שחטר? אז זהו, צריך להגיד שפרמין זה, שני דברים על פרמין, א', הוא התגלה בקלאסיקו, בקיץ, נכון. ב-3-0, שבעצם הדבר היפה פה עושים לי זה שבקיץ שהם ניצחו 3-0, פרמין ופרן תורס כבשו, ועכשיו הם כבשו גם במשחק מול שחטר, לפני הקלאסיקו. אני חושב, לצ'אבי יש פה בעיה קשה, האם אני הולך על מי שבכושר או על מי שמוכח. אני חושב שגבי ואוריול רומאו זה השניים האחוריים, כשהדגש לגבי זה לסגור את בלינגהאם ולרוץ איתו ולעשות את ההגנה יותר. כי כמו שאמרנו, אוריול רומאו זה שחקן שאמרתי בתחילת העונה, אתה אומר הוא יהיה טוב העונה, הוא יהיה טוב העונה, אבל מה שיזכרו לו זה את הפישולים בקלאסיקו, כשיראה כמה הוא איתי מול הקבוצה הגדולה הזאת, וזה פה הפחד הגדול שהוא אמני, מה הוא יעשה לו שם באמצע, וזה פה אני הולך, גונדואן, תראה, יש לו המון ניסיון, ווינר ענק, שחקן שניצח לבין משחקים גדולים, ופירמין זה האיש החם, מה השלישייה שאתה הולך איתה? אז אני, תשמע, זה בעיה קשה, אני חושב שהוא ילך עם גונדואן, פרמין יהיה על ספסל לדעתי. וגבי יהיה זה שהוא קצת יותר קדימה, או גונדואן דווקא יותר קדימה, וגבי ליד רומאו? כי להפקיר את רומאו לבד. לא, אני חושב שגבי יהיה ליד רומאו, שגבי יהיה יותר ממוקד בלעצור את צעדיו של בלינגה, וכן, וגונדואן יעזור להם עם כל הניסיון שלו, והחוכמה והוותק שלו, ואני חושב שפרמין פה יוקרב, או ש אולי הוא יעלה גם איתו, ואז אתה יודע, יש לו גם את האפשרות הזאת של לבעצם במקום למין ימל כזה? על ז'ואר פליקס עוד נגיע בהתקפה, הוא בטוח לא יוותר. כן, על ז'ואר הוא לא יוותר, ז'ואר גם קשיר, אני יכול להרגיע אתכם.
אז כן, יכול להיות פה איזה 4-4-2 כזה עם לעבוד את הקישור, אבל בוא נגיד את האמת, רוב הסיכויים שזה, אני חושב, קונדואן, גבי ואוריאל רומאו. אתה לא מסכים עם זה שרומאו צריך להיות בהרכב? לא, אני חושב ש... אתה לא חושש מקישור אחורי של כזה גבי וגונדואן? זה לא מרגיש לך רך מדי, זה רך מדי פלוס צהוב לגבי דקה 15. אם לבנטל אומר שהמטרה היא שגבי ייצר את צעדיו של בלינגהאם, אז אני לא רואה שצריך להשתנות. גבי הוא האיש לסגור את בלינגהאם, ואז אני לא רואה שום צורך באוריאל רומאו. מבחינתי גונדואן... אז השלישייה שלך היא, בהנחה שזה שלישייה, או שאתה מתחבר דווקא לרעיון שאולי פתאום גם פרמין יצטרף שם? שלישייה, כן, פרמין יצטרף כקשר. הוא השלישי? גבי, גונדואן ופרמין. צריך לזכור שאתה... לא השלישייה. אני חושב ש... שוב, בלינגהאם מקבל את הקרדיט, ומקבל גם פה את הקרדיט על מה שהוא עושה העונה. זאת תהיה טעות קשה מאוד של ברסה להתמקד רק בבלינגהאם כשמירה אישית. אין סיבה לשמור אותו אישית, האיש נע לכל מקום במגרש. כן. אתה לא יכול לשמור אותו אישית, צריך עוד מאמץ קבוצתי, צריך עוד תוכנית ממוקדת של מה עושים מול בלינגהאם, מי לוקח אותו בכל פעם שהוא בורח לכיוון אחר. ולכן לשים את רומאו על הדשא ולקבל את האפשרות המאוד ריאלית, שבלא מעט מקרים שגבי לא יהיה שם, מי שצריך לקבל את בלינגהאם זה דווקא רומאו, אני חושב שזה טעות. ואני לא סומך על אוריול ברמה ההגנתית, אני חושב שכמו בוסקץ הוא איתי, בניגוד לבוסקץ אין לו את חוכמת המשחק והניסיון שלו בטח בקלאסיקו, וברמת הכדורגל זה לא, זה בכלל לא, כאילו, אין פה מה... כן, הוא לא מוציא את הכדור מאחור. לא עבר הרבה זמן מאז ההצגה של גונדואן נגד ריאל מדריד בליגת האלופות בעונה שעברה. ונזכיר... כמה חודשים בודדים, 5 לדעתי. אז כאילו, אני חושב ש... אני לא חושש מהאירוע הזה, בוא לא נשכח שריאל מדריד לא תבוא להחזיק בכדור, נכון. זה לא הסטייל שלה, וברסה כן צריכה שחקנים טובים עם הכדור, שיעשו פחות עיבודים וידעו לאיפה למסור, וכאן גם אוריול הוא נקודה לא טובה. ולכן זה כבר שתי נקודות לא טובה. היו לו כמה עיבודים מעונה קריטיים, שקבוצה כמו ריאל הייתה מענישה, ברור. שיצאו מזה איכשהו ברסה, אבל זה בעיה קשה, וצריך לזכור על בלינגהאם שיש לו איזה נטייה יותר שמאלה. הוא קצת יותר קרוב לויני. בדיוק. ופה, כשאתה מדבר בצד, דיברנו קודם על האפשרות שקנסלו יפתח, ועם הנטייה שלו לעלות קדימה, זה מסוכן. אני מניח שגם אם קנסלו יפתח, הוא יהיה יותר הגנתי ממה שאנחנו רגילים לראות, יותר זהיר במשחק שכזה, ויקבל גם הרבה עזרה שם מהבלם, ומהקישור. אגב, אני במחשבה שלי היה פחד הרבה יותר גדול ממה שאתם מעלים פה. אני היה תרחיש שמאוד הפחיד אותי לקראת המשחק הזה, זה שגם צ'אבי יעשה יעלום. כי אין לו כביכול כנף ימין מספיק טוב. אז ינטרלו אחד את השני. ושים את ג'ואאו פליקס ליד חלוץ, שזה בעצם פרן טורס. נשחק הזה. עם ארבעה, עם רומאו, גונדואן, גבי ופרמין, שזה מה שלבת על אלה מקודם, כדי להתמודד עם הרביעייה שלה. 4-4-2 יעלום למעשה. אני בכלל חשבתי על סרג'י רוברטו כאחת האופציות. למרות שלא נראה לי, כי הוא באמת הוא לא משחק והוא פצוע בית. לא, זה לא... בדיוק, ואז הוא נפצע וזה לא ריאלי, אבל... מה שלבנטל אמר בווריאציה של 4-4-2, זה יכול לקרות כיהלום. יהלום מול יהלום, ואז מי שיותר טוב בכדורגל ינצח, ופה... אבל אתה אומר, אמרת מקודם, ניגע בזה גם עוד מעט שוב, בעניין המערכים, שזה יהיה הדבר הלא נכון לעשות, כי אם יש נקודה לתקוף את ריאל מדריד, רק זה דרך הכנפיים. זאת תהיה טעות, ואמרתי, אם צ'אבי יעשה את ה-4-4-2 יהלום, כי הוא יהיה מונע מאיזשהו פחד של מה קורה לי באמצע, אני אפסיד את האמצע, ילך לי המשחק. וזה משהו שהוא קלאסי לצ'אבי. גם אתמול אחרי המשחק, הוא אמר הכי חשוב בקלאסיקו, זה שנשמור את הכדור, נחזיק אותו ולא נאבד אותו. אז בגלל מה שהוא אמר אתמול, ובגלל שאני כבר ראינו אותו עושה את ה-4-4-2 הזה, זה לא... כן, לא ביהלום, אבל כן. אבל זה היה כאילו עם גבי כקשר. 4-2-2-2, בלי מלא שתיים, אבל כן, זה היה אלום, הוא כביכול, שוב, אתה אומר, זה משפט של כדורגל, שאתה אומר, אוקיי, נשים 11 מול 11, בדיוק באותו המערך, בדיוק באותה שיטה, מי שיותר טוב באחד על אחד ינצח, ואז אתה, ריאל לוקחת פה בקלות, אם זה מה שהם עושים. תהיה, אחד מול אחד, ריאל לוקחת. אי אפשר לדעת. אם אתה תוקף את ריאל מהחולשות שלה, שזה הכנפיים, שזה אפילו צ'ולו הצליח לעשות בדרבי, ועשה את זה מדהים בדרבי, תתקוף אותה משם, ברסה, הסיכוי שלה לנצח הוא הרבה יותר גדול. קודם כל אני רוצה להגיד עוד כמה דברים. א', ראינו לא מעט פעמים גיבורים מפתיעים מהספסל, כסייה, לוקאס וסקז כאלה, ואתה יודע, אנחנו מתמקדים המון בהרכב, אבל... נכון. אני חושב שבאותה מידה יש סיכוי שהמחרי איזה חוסה לו מי שיעלה מהספסל. אגב, בזה אני רוצה להתחבר למה שאמרת מקודם, שהייתי רוצה...
לראות את פרמין בהרכב. אני חושב שפרמין מוסיף הרבה יותר... הוא היה מצטיין באמצע שבוע, מצד כן, שני, כן. החבר'ה צריך לזכור גם עוד משהו שאנחנו לא כך מדברים עליו, אבל ברצלונה שיחקה ביום רביעי בערב, והקלאסיקו בשבת בצהריים. נכון. זה יומיים וחצי, זה פחות משלוש, אתה יודע, פחות מ-72 שעות אחרי. ככה שזה אולי יכול לגרום לצ'אבי לעשות רוצה. תזכרו שצ'אבי הוא זה שעשה את השינויים ואת ההתאמות לקלאסיקו, הוא זה ששם את הראוכו מגן במיוחד לקלאסיקו, מה שבניגוד לריאל מדריד שהלכה עם מה שעובד לה שיחה כרגיל. צ'אבי תמיד התאים את עצמו, אתה יודע, אני חושב שהוא גם גילה את ה-4-4-2 עם הכנף. נגד אתלטיקו. כן, אבל גם נגד ברסה בסופר קופה, זה עבד לו, והוא רץ עם זה, אז אחרי זה זה כאילו היה, מצאתי את המערך שלי. אז אתה יודע, גם פה אני חושב שצ'אבי הוא זה שיותר חושב איך לשנות, ואנצ'לוטי יותר הולך על מה, אתה יודע, הולך קבוע כבר על מה שעובד לו מתחילת העונה, וצריך להזכיר שאנצ'לוטי, ראינו אותו גם, עושה שינויים תוך כדי משחק, הוא זונח את היעלום, עובר ל-442 פלט, עם, אתה יודע, עם שמודריץ' עולה מהספסל, אז ככה ששוב, גם היכולת לעשות את ההתאמות ואת השינויים תוך כדי יהיו, זה יכול להיות לו משמעות מכריעה פה במשחק הזה, שכמו שאמרנו, הוא המשחק מאוד מאוזן, ואני רוצה לשאול אתכם שאלה, מי לדעתכם תהיה יותר מרוצה מטקו במשחק כזה, מראש? ג'ירונה. לא, וברצינות? ברצלונה. שתיהן לדעתי לא ינהם בה עם טקו. זה שלב מוקדם של העונה. מי יותר לקחת אותנו לסוף להימורים, אבל בתחושה אני חושב שברצלונה יותר, כי הפסד יהיה לה יותר חמור. הפסד ובבית. שריאל כבר בנקודה יתרון. ובנייה ארבע, כן. אני רק אגיד לפני שנעבור לקישור של ריאל של אבנטל התחיל לגעת בו, שאני רוצה לראות את פרמין בקישור של ברצלונה. אני די בטוח שאנחנו לא נראה אותו שם, גם מתוך המחשבה שיהיה מישהו כזה שיכול להיכנס, כי אם גבי נכנס כמחליף, זה אימפקט שונה מבחינת התרומה ההתקפית. אני חושב, אני נתתי פה כותרת שחשבתי עליה אתמול בקבוצת וואטסאפ שלנו, זה שליפה, כן? אבל אני רואה בפרמין גבי משודרג, הוא מביא גם את הדינמיות ואת התזוזה הזו בכל מקום במגרש, ואת התיקול ואת הפיזיות, אבל מוסיף בעיניי אלמנטים התקפיים שאין לגבי. לא חייבים לעשות ההשוואה. לא אותה עמדה, אבל פשוט. לא חייבים לעשות, נכון, אני אומר, לא חייבים לעשות ההשוואה. זה לא בדיוק לא אותה עמדה, כי אנחנו יכולים להגיד שזה רומאו וגונדואן, ואז מי הקשר השלישי. לא, האם הוא קצת יותר התקפי או קצת פחות התקפי? פרמין הוא יותר התקפי. פרמין הוא פדרי בבסיס, כשחקן. עם ביטה. עם ביתה מדהימה. פחות קוסם, אני כן חושב שהוא... פחות קוסם, הוא יותר אגרסיבי. אתה יודע מה? אז הוא סוג של שילוב כזה. הוא החלאה. בין פדרי לגבי. אני חושב שהוא כן, לא ברמה, בסגנון. בסגנון אני חושב שהוא כן מבין... אני חושב שכיום, לברסה הנוכחית הזאת, כמו שהיא נראית, פרמין הרבה יותר חשוב מגבי. קלאסיקו ראשון בהיסטוריה בלי חלוצים, אתם יודעים? תכף נגיע לחלוצים, אני רק אגיד... כאילו אם אתה הולך למצב של זה או זה בהרכב, כי אתה אומר, אוקיי, זה רומאו וגונדואן, ואתה אומר, מי יש שלישי? אז פרמין. כן. צ'אבי ילך עם גבי. שזה, כן, כנראה. אבל אתה יודע, אתה הרבה פעמים חושב איך אני מעביר את הדקות הראשונות, יותר בטוח, יותר עוצר כן, את היריבה. גם גבי יקבל צהוב במחצית הראשונה. נכון. חג חם, ואז אתה מחליף אותו בפרמין, שאגב, אפרופו השוואות, לי פרמין קצת מזכיר את פדה ולוורדה בתכונות שלו. בתכונות הכלליות שלו, הוא לא מהיר כמוהו, אבל הוא כן מאוד ישיר, והוא כן יכול לשחק גם בכנף וגם באמצע ובכל מקום, וגם היכולת כמובן לאיים מחוץ לשאר. באיזה מהירות הוא בעט אתמול, רז פרמין? לא 230 כמש. למרות שזה מה שניתן ברשתות. בוא נלך רגע לקישור של ריאל מדריד. אני אגיד לך שפרמין לדעתי זה מרטין אודגור נמוך. זה השוואה לדעתי אותו. אוקיי, עשינו פה הרבה השוואות, נראה מה הוא יהיה. אני מקווה שהוא יהיה טוב לפחות כמו מישהו. מאוד מאוד מזכיר לי את מרטין אודגור. נראה לי קצת פחות קוסם ממנו, אבל לא. הוא שמאלי אבל. בדיוק, זה ההבדל היחיד ביניהם כרגע. הקבלות. כן, טוב. הקישור של ריאל מדריד נראה לי די ברור שצ'ואמיני יפתח כקשר האחורי. את ג'וד אנחנו נשייך ברשותכם להתקפה, נדבר עליו עוד מעט. אבל מי יחד עם צ'ואמיני? כי רוב הזמן אנצ'לוטי הלך עם ולוורדה וקרוס, אבל מודריץ' כן מקבל לאחרונה יותר דקות, הוא היה טוב מול ברגה, ועד העונה צריך להגיד, הייתה לקרלו את הנטייה הזו, שמגיע המשחק גדול ללכת עם קרוס ומודריץ' במעמדים הגדולים. לדעתי, אפרופו מערך היעלום, הם לא יכולים לשחק ביחד, כי הגנתית הם לא יכולים לסייע על הכנף, וגם מתקפית הם לא יכולים לסייע על הכנף. אם אתה בטוח שכמובן גם מגן שמאלי. לא, אני לא בטוח. אוקיי. אז השאלה... כנראה. מה שלישיית הקישור? עזוב אם כמובן גם מגן שמאלי או לא.
אם קמווינגה לא מגן שמאלי, יקרוס בכושר טוב, קרוס שואמני ווולברדה. לא נוגע בוולברדה, האמת, כן, לא נוגע. קרוס שואמני ווולברדה, חבר'ה, וולברדה בעונה מצוינת, צריך להגיד. נכון שהוא לא בכיבוש המטורף שהיה בתחילת עונת שעברה, אבל מבחינת יכולת הוא חזר לעצמו בענק. גם מול סביליה, אתה יודע, פסלו בהתחלה גול שהוא כבש, אבל הוא היה שם חי. יש לו תמיד, זה שחקן כזה שנעלם חלי לא מהדקות, אבל הנוכחות שלו אדירה, התאום שלו עם קרבחל, שקרבחל תמיד במשחקים האלה מאוד מאוד מכריע יכול להיות, עם התנועות עומק. אתם יודעים, דני קרבחל הוא לדעתי מקום שלישי או רביעי בליגה בקבלה של כדורי עומק, וזה מגן, אבל הוא כל כך הרבה... זה מה שהמערך גם... מסתנן לרחבה, בדיוק, והופך לאקס פקטור שצריך לדעת, בטח במשחקים כאלה גדולים, שכבר אין את סרחיו רמוס, את הלב הזה של ריאל, אז קרבחל יותר דומיננטי, עם הניסיון והחוכמה, ולוורדה בעונה מצוינת, מכריע, יש לו... הוא מאזן את טוני קרוס. לא שמים לב לא שמים לב... מאזנים אחד את השני, אם זה יהיה קרוס ומודריץ' זה יהיה עייף מדי וכבד. לא שמים לב בכמה מהלכי התקפה הוא מעורב. ולוורדה הוא אחד המובילים באירופה, בייצור מצבים העונה, במסירות מפתח, בכדורי עומק מצוינים, ואיכשהו זה קצת נעלם, בגלל שאין לו את הסגנון הפלר הזה, שיש למודריץ' נגיד. שאני אגיד לכם, מודריץ' וקרוס כמעט לא שחקים ביחד העונה, הם שיחקו... או קצת כמו תלמידים בכיתה שהמורה הפרידה ביניהם, כאילו היה מצוין, אבל זה מספיק, ועכשיו אתם כבר לא יכולים בעצם. כבר לפני שנתיים, אתם זוכרים, הקאמבקים של ריאל מדריד בליגת האלופות, מול פאסג', מול צ'לסי, מול סיטי, היו בעצם אחרי שהם הוחלפו, אחד מהם או שניהם, והעונה הזו, זה שם חותמת סופית, דווקא אחרי הערכות חוזה שלהם, ומודריץ' שיש את כל הדיבורים, כמה הוא לא מרוצה ממעמדו, עם אנצ'לוטי עכשיו, אבל הם כמעט לא משחקים ביחד. מול סביליה היה להם איזה חצי שעה כמעט ביחד. כל העונה יש להם ב-250 דקות, אולי אפילו קצת פחות מזה, כשהם שניהם על המגרש. זה עניין של פיזיות, של אתלטיות, כשיש לך את ולוורדה, צ'ואמני, קמווינגה ובלינגהאם ביחד. זה רמות פיזיות שקשה להתמודד, זה קישור מדהים. אבל קרוס יש לו גם את השכל ואת היכולת להוציא מתפרצות עם כדורים ארוכים, וכדורים ארוכים פה זה מפתח. אחד הדברים שריאל מדריד עושה הכי טוב באירופה זה כדורים ארוכים, גם אלאבה שהוא, אתה יודע, פליימקר מעמדת הבלם, גם טוני קרוס, גם רודיגר מאוד מאוד השתפר ממיליטאו. זה לא מעט במשחק. ממיליטאו הוא עושה את מה שמיליטאו היה עושה, נותן לויני את הארוכים, וג'וד בלינגהאם שלומד מהם, גם בלינגהאם טוב בזה, ולכן קו ההגנה של ברצלונה צריך להיות מאוד מאוד זהיר. זה, אתה יודע, זה קצת קלישה, אבל אין מה לעשות, חייבים להגיד את זה, כי אחד הדרכים שאתה רואה פה גול זה ההתקפות המהירות האלה, ובמיוחד שאין בנזמה, אתה יודע, זה כל, בעיקר מה שיש לריאל זה מהירות מקדימה. טוב, אז בוא נלך קדימה, נתחיל אבל עם ברצלונה, כי אנחנו okay. מקפידים על מערכת אורחת. רפיני אמרנו, צפוי להיות בסגל לפי הדיווחים, אבל כנראה לא יפתח. לבנדובסקי לא ברור אם יהיה בסגל, ככה ש... אין באמת לצ'אבי יותר מדי אופציות מקדימה, חוץ מלמין, פרן ופליקס. מה עם גיו? גיו. אתה מעדיף את גיו? לא, לא. וואו, שאלה טובה. גיו רפורמי. אני אגיד משהו הפוך. שאלה טובה, כי אתה אומר, אוקיי, פרן יהיה כאילו בימין, ואז נפטרת לך הבעיה שהימין לא מספיק איכותי אולי. לא, אני לא חושב. הזה, ואז גיו חלוץ. אני אגיד למה השלישייה הזאת לדעתי דווקא כן הכי נכון. הפליקס זה די ברור שהוא האיש הכי חשוב. האיש הכי חשוב. פרן, אני רוצה להגדיל ולומר שבמשחק הזה אני לא בטוח שפרן טורס הוא אפילו לא יותר מתאים להיות בעמדת החלוץ. ברור שאם לבנדובסקי היה קשיר לחלוטין אז אף אחד לא היה חושב על זה, אבל לבנדובסקי קשה לו מול רודיגר כזה שיבוא לסגור אותו, מול הלבא, כן. הוא הרבה פחות דינמי, הוא הרבה פחות נע על המגרש, דווקא פרן טורס עם היכולת שלו לברוח קצת אחורה, לבוא עם הפנים, לחמוק ככה בין הבלמים, לנצל את העובדה שדוד הלבא נרדם, הוא נותן איזה תנומה כל משחק, הוא מאפשר לחבש שער עצמי, נכון? גם נגד גם, סביליה. גם רודיגר. אז פרן טורס בהחלט יכול לתת שם את המענה, וצד ימין, למין ימל, אני לא מוותר עליו. אני לא מוותר עליו, על אף שאני צריך להגיד שבאיזשהו מקום אני קצת מאוכזב ממנו. בסופו של דבר יש משפט שאומר שאתה יכול להיות מאוכזב רק ממי שיש לך ציפיות ממנו, והציפיות שהיו לי ממנו הן אדירות, הן עדיין אדירות. אני רק כן רואה במשחקים האחרונים, דווקא אחרי ויה ריאל, שהוא היה מצוין ובאת שם לקורה ולוונדובסקי נעץ את זה, וראינו שהביתות שלו לשער הן מצוינות, בחלק הזה של הביתה לעבר השער, משהו שם לא חד, שוב, הוא בן 16 וקצת, יהיה לו זמן עוד לשפר את זה. אני מעלה לעצמי לראש עוד סיטואציה שאולי צ'אבי יחשוב עליה, כי אתה אומר שהוא מאוד אוהב את הראוחו בצד ימין, שים את קנסלו מעל הראוחו.
כן, כדאבל מגן שם. כן. כן. ואז אתה גם מתמודד עם ויניסיוס אם צריך. אני שוב, אני לא מוותר על המיני ימל. מתמודד עם כמה וינגר. גם ש... אתה פותר את הבעיה של המיני ימל, שהוא באמת שחקן עם כישרון מטורף, אבל כרגע אני לא יודע אם זה... פשוט אין לך עוד אף שחקן בברצלונה, גם לא ז'ואר פליקס, שאנחנו רואים אותו יותר בצד שמאל. רפיני באמת קשיר, כמה הוא כבר יכול לשחק? נכון, הוא לא יכול. אז... ואז אם למין ימל... הוא לא יכול לפתוח. אוקיי, ולמין ימל להגיד לא טוב במשחק, וכמה וינגר גומר אותו. אז מה אתה עושה? מה אז אתה עושה? אז אתה הולך על גיוש שלך. לא, יש לך גם רפיניה. בגלל זה אני אומר, אולי... כן, רפיניה, אנחנו קוראים מה מצבו. כמה בדיוק. אני חושב... אולי הפתרון של צ'אבי דווקא היא. אני חושב שרפיניה יותר ממה שאתם חושבים, ואני חושב שצ'אבי קצת מכין הפתעות פה. יכול להיות. רפיניה ישחק, לא ילדתי... אם כן, זה משנה את המשחק. לפחות חצי שעה, אם לא יפתר... אני חושב שרפיניה... יש דיבור על זה. אם רפיניה פותח, זה משנה את כל הניתוח שלנו, כי זה... אבל מה שכן, צריך להגיד, זה קלאסיקו ראשון בהיסטוריה. אני עדיין חושב ש... למין ימל על רפיניה, כן? כפותח, ואז רפיניה מחליף מאשר רפיניה. אני אוהב את זה שאתה לא מתרשם מלמין ימל. כאילו לא מתרשם, אתה יודע, בגבולות ה... אוהב אותו מאוד, אני חושב שהוא כישרון על, ואנחנו נהנה ממנו הרבה עד 2029, ואולי אפילו יותר. אבל אני לא חושב שהוא מוכן לקלאסיקו. זה השורה התחתונה. כן, זה יהיה אדיר אם הוא דווקא פה יופיע ויכבוש, אבל... אני לא חושב שהוא צריך לכבוש, אני חושב שהוא פשוט צריך להיות למין ימל ולקבל את הכדור גבוה יותר. הוא הרבה פעמים מקבל את הכדור 40 מטר אלכסונית במקום לקבל אותו 25 מטר ומשם לעשות את הכסף הזה שלו. וגם הוא קצת צפוי מדי. פלוס, יהיה לו את העובדה שאין מישהו כמעט שבא לעזור, זאת אומרת, הקשר 50-50 שלו אמור לבוא לעזור. אתה מבודד אותו גם מול קמאווינגה, שזו התמודדות קשה, אבל קמאווינגה הוא לא מגן שמאלי טבעי. אבל אני רוצה להגיד משהו, למין ימל נכנס לוואקום. נכון. נכנס לוואקום. אבל הוא היה מצוין, זאת אומרת, זה לא... נכנס לוואקום שנוצר לא מסיבות טובות מלכתחילה, מסיבות של התנהלות כלכלית נוראית של ברסה לאורך שנים. הוא נכנס לוואקום כי באו פציעות, ואם רפיניה לא פצוע ולוונדובסקי לא פצוע, זה ברור שפרן טורס, או זה, יש, היה מי ששרק בצד ימין שזה לא הוא, והוא נכנס לוואקום של ליגה ספרדית כולה שהבינה העונה שהיא בבעיה, והיא חייבת להתחיל לייצר שחקנים, ולא לקנות ממקום אחר, ולהפסיק את הרוטציה שחקנים הבלתי נגמרת בתוך הליגה של, אוקיי, פדרוסה לא טוב באספיון, אז בוא נעביר אותו לוויה ריאל, ואז הוא יעבור לבטיס, ואז הוא... אותו שחקן שרץ בכל הליגה כל הזמן, והוא לא מספיק טוב. ו... למין ימל נהנה גם מהוואקום הזה, כי הוא פתאום פוגש מולו מגנים, שהוא כנראה היה פוגש בליגת המילואים, אם הוא היה בליגה ב', בליגה השנייה, אם הוא היה משחק בליגה השנייה עם ברסה, כן? או השלישית. כי זאת רמת השחקנים, וסבבה, הכל טוב, אנחנו רואים שיוצאים מזה גם יעלומים, אבל אתה גם מקבל מולך שחקנים שהם פחות או יותר בלבל שלך. זה לא, קלאסיקו זה עולם אחר לגמרי. זה המשחק הכי גדול בעולם, עם השחקנים הכי טובים שיש להציע, וכמה וינגה הוא שחקן הרבה יותר טוב מלמין ימל. אני... פה יש בעיה, אם אתה עולה מימין ימל למשחק הזה, אני חושב שאתה שם עליו טיפה יותר מדי לחץ, שהוא לא אמור להתמודד מולו בגיל 16. מעניין. אני אגיד לכם, קודם כל לגבי לוונדובסקי, אנחנו לא נדע עד שבת בבוקר אם הוא, מה הזמינות שלו, מה הקשירות שלו, ויכול להיות לתוח, שהוא, אתה חושב שהוא יפתח? אני לא אתפלא אם הוא יפתח. רז לדעתי כבר כשהוא נפצע והיו את הדיווחים שהוא לא יהיה בקלאסיקו, אמר אני בטוח שהוא יהיה בקלאסיקו. אני לא אתפלא אם הוא יפתח, ואתה יודע מה, יכול להיות גם לסכן אותו, זה עדיין, זה קלאסיקו. מצד שני, יש הרבה סיכוי שזה הקלאסיקו הראשון שאנחנו רואים שבלי חלוץ טבעי. כן, ריאל מדריד לא תעלה עם חוסלו, עם ברסה בלי לוונדובסקי, אז אין לך תשע אמיתי. בהתמודדות הזאת, שאתה הולך אחורה וחושב על גדולי החלוצים בשני הצדדים, ופתאום כזאת שממה בעמדת השפיץ, זה יהיה מדהים, אבל... ועדיין אני חושב נגיע לזה בהימורים שיהיו הרבה גולים. שחקן המפתח ההתקפי של ברסה, אנחנו דיברנו הרבה על ימל, אבל בעיניי השחקן הכי חשוב פה זה ז'ואו פליקס, שהוא אמור להיות קשיר, כן, זה הדיבוכים, הוא אמנם נפצע והוא חלב. הוא בעצמו הוציא את זה. הוא הוציא את שהוא קשיר, הוא אומר שהוא קשיר, אני מאוד מקווה שהוא קשיר. ז'ואו פליקס מגיע להרבה מצבים, יש לו תמיד את הבעיה הזאת של לדעת לנצל מצבים. בברסה, המשחקים השונים הוא קבע, שזה קצת שכחו מזה, אבל גם בצ'לסי בעונה שעברה, גם באתלטיקו, זה שחקן שמחטיא המון מצבים טובים, ופה יש לו עמדה, הוא בעצם בעמדה הכי משמעותית מול ריאל מדריד, זה על דני קרבחל, לחתוך לאמצע בין רודיגר לבין קרבחל, שאוקמפוס לפני שבוע עם סביליה היה איש המסוכן, והאיש שעושה את הבעיות, ובדרך כלל זה אמבפה, זה שחקנים שבעמדה שלו, שעושים את הצרות לריאל מדריד,
מנצים את זה שקרבחל, קרבחל יש לו נתון, הוא המגן שיוצא הכי הרבה דריבליסטים העונה, מצד שני הם כן מגיעים, כי כל הזמן פשוט תוקפים אותו משם, אז אתה יודע, אז מצד אחד הוא עוצר אותם הרבה, מצד שני הוא מתקשה. זה כמו שוער שעודף הרבה כדורים, כי פשוט בועטים לו המון עכשיו. בדיוק, אז אני חושב שזה המפתח, במיוחד הנטייה של ז'ואו פליקס, כל הזמן להיכנס לאמצע, לעבור לשחק מתחת לחלוץ, הוא מאוד תנועתי, בתנועה, ובעיניי זה אמור להיות הקלאסיקו של ז'ואו פליקס, זה אמור להיות המשחק שלו, ואני חושב שהוא האיש ההתקפי פה, שגם המוטיבציה הגדולה להוכיח, אתה יודע, כמו שעשו הרבה שחקנים בקלאסיקו הראשון שלהם, מזלטן, ואתה יודע, לבא לא מזמן, הרבה, יש כזה נטייה לשחקנים בבחורה, בקלאסיקו, גם בלינגהאם עכשיו יש, להופיע, לכבוש, להרשים, ופה פליקס, אני חושב שזה משחק הצהרה בשבילו, ואני רואה אותו קאי של ברסה בחלק. אני רוצה רק לחזור לסיכום נקודת למין ימל, ולקחת את זה אם מישהו מחפש את ההשוואה, לכו לאנסו פאטי, שיש לו 10 קלאסיקו בקריירה שלו, ובמשחקים שהוא כבש, הוא גם הפסיד, יש 2 כאלה בסך הכל מבין 10, והמאזל שלו הוא שלילי, הוא 3 ניצחונות מול 6 הפסדים בקלאסיקוז, כשחקן, ועל אנסו פאטי דיברו הרבה יותר מאשר על אמין ימל, והכניסה שלו גם הייתה הרבה יותר חלקה, אבל יש משהו באירוע הזה, שהוא לא משחק רגיל, ואנסו פאטי את הניצחון שלו על ריאל מדריד בקלאסיקו, הניצחונות באו יחסית בשלב היותר מאוחר של, של הקריירה שלו בברסה, בוא נגיד ככה. אז זה גם נקודה שצריך לשים אליה לב, אומנם הכובש הכי צעיר בהיסטוריה, הוא שבר את השיא של מסי, במשחק שבו הם הפסידו. של אולינגה. של, לא, אני מדבר על פאטי. פאטי הכובש הכי צעיר בקלאסיקו, שהוא פשבר, כן. והם הפסידו את המשחק הזה, 3-1. אז כאילו אני אומר, קחו גם את הנקודה הזו, אין בעיה, שיאים זה נחמד, הכל טוב ויפה, נאחל ללמין ימה לשבור את השיא הזה מתישהו, אני לא חושב שיום שבת זה המשחק. רגע, אז מי כן אמרנו בשורה התחתונה הזאת? אם פרן פותח כחלוץ, כי אין לבנדובסקי. אז תוך כדי השיחה איתך, רק אני מאמין לך שצ'אבי ילך על הראו חשוב בצד ימין, שזה תרחיש מאוד הגיוני. אוקיי, ואם לא? אז קנסלו שם יהיה. צריך לזכור, אם הראוחו בלם וכנסה, אם לא אז לבנטל צודק, צריך לזכור, זאת אומרת זה לא יהיה למין ימל, יפתח עם רפיניה ולמין ימל, אתם בזיכרון, או שהוא יעשה רביעיית קישור כזאת, או גפי, בזיכרון הקולקטיבי שלכם, הראוחו כמגן ימני זה הצלחה, נכון? כן. בקלאסיקויים. אני רוצה להזכיר לכם שבקלאסיקו האחרון, זה הייתה התרסקות עם ה-4-0, של ויניסיוס חגג, נכון שזה לא רק באשמתו והכל, אבל בקלאסיקו האחרון כל מה שנבנה שם התפרק, ולכן אני לא בטוח, הרחוק, כמו שרז ציין גם, לא טוב בפתיחת העונה הזו, גם עבר פציעה, לא נראה מי יודע מה, אז זה משחק גדול, ויהיו לא מעט שינויים לדעתי בהרכב שצ'אבי יעשה לעומת שחטר, כמו גבי שיחזור, כמו דברים אחרים שדיברנו, אבל... בקיצור, אתה משכנע אותי שיהיה 4-4-2 יעלום, גם בפרסה. כן, בדיוק. אני עדיין עם התחושה שקנסלו פותח, אבל בצד שמאל, במקום בלדה, אבל זו רק תחושת בטן. בוא נלך קדימה לריאל מדריד, סגרנו את עניין הקישור. ריאל מדריד, בקיץ, החתימה קשר, מהקישרוניים ביותר בעולם, וקיבלה שחקן שהוא הרבה יותר מקשר, ולכן אנחנו נדבר עליו בחוליה התקפית. ג'וד בלינגהאם, צריך להגיד, הוא שחקן ההתקפה הכי טוב בריאל מדריד, הוא שחקן ההתקפה הכי טוב בליגה הספרדית, ואמרתי את זה גם לפני 2 מחזורים כששידרתי עם לבנטל, ריאל מדריד רצתה להביא בקיץ את השחקן הכי טוב בעולם, כולם חשבו שהיא כשלה במשימה הזו, אבל היא לא, ג'וד בלינגהאם כיום, הוא השחקן הכי טוב בעולם. הוא לא הכי טוב בעולם. אוקיי, אז בוא נוסיף על זה משהו, נגיד 2 דברים. הוא לא הכי טוב בעולם. אוקיי. הוא בכושר אולי הכי טוב מבין השחקנים הגדולים. אז בוא נגיד ככה, אתה חושב שהם בפה הכי טוב בעולם? אמבפה הכי טוב בעולם כבר 2 לפחות. סבבה. לאורך זמן, שוב. אז אני אומר, אז ג'וד בלינגהאם... כשאתה אומר הטוב בעולם, זה תלוי לאיזה מסגרת זמן אתה מתייחס. אני מתייחס למסגרת העונתית. אבל אני אומר, אז ג'וד בלינגהאם... מבין השחקנים הגדולים בעולם, והוא ללא ספק הכניס את עצמו יפה מאוד לטופ. או, זאת הנקודה. 4, טופ 5. עצם זה, קל. עצם זה ש... תגיד לי, טוב, לא ג'וד בלינגהאם הוא הכי טוב בעולם, אמבפה הוא הכי טוב בעולם, אז ג'וד בלינגהאם הוא מקום שני או מקום שלישי, ריאל מדריד לא החתימה את ג'וד בלינגהאם, עליו שזה היה בלמעלה מ-100 מיליון, בזה אתה צודק. כמקום ראשון או שני או שלישי בעולם. בזה אתה צודק. וזה מה שג'וד בלינגהאם עושה. כיום ברמת כושר והשפעה על הקבוצה שלו, הוא מוביל. אם אני הולך איתך בקטע הזה, אני מסכים. הוא מוביל ברמת ההשפעה ישירה על נקודות, אין איזה תקדים, באף ליגה גדולה, ובטח לא השמות שציינת, לא הולנד ולא אמבפה ולא אחרים. ברמת הכדורגלן שהוא, הוא לא הכי טוב בעולם. אז אני רוצה להגיד משהו. וגם ג'וד בלינגהאם נכנס לוואקום.
הוא על המין ימל, הוא נכנס לבקום, הוא עושה את זה מושלם. ואני רוצה להגיד עוד משהו על ג'וד בלינגהאם, ואני חולה על אמבפה, כן? אני כל הקיץ פה רק חיכיתי לרגע שנעשה פודקאסט שאמבפה מגיע, כן? אבל יש משהו בג'וד בלינגהאם, תמיד מסתכלים, אתה יודע, על הנתונים היבשים, 12 משחקים, 11 שערים, 3 בישולים, שזה פסיכי בפני עצמו. זה מטורף. אוקיי, לשחקן בן 20 שרק הגיע ובתור קשר. יש רק שני שחקנים שכבשו כמות כמו באירופה, זה גיראסי משטוטגרד ולאוטרו באינטר. ואני רוצה להוסיף לזה, אבל גם שהוא מקום ראשון בריאל מדריד בדריבלים מוצלחים, בקבוצה עם ויניסיוס, כן? אבל ויני גם היה פצוע. הוא מקום ראשון בסחיטת עבירות. תיקולים, מה לא? בפער עצום, בממוצע, בפער עצום, בממוצע מהמקום השני שזה ויניסיוס. ותיקולים הוא שני גם בליגה. מקום שלישי מסירות מפתח, מקום חמישי תיקולים מוצלחים בריאל מדריד. זאת אומרת, גם אם תגיד לי הוא לא השחקן הכי טוב בעולם, הוא כרגע בעיניי השחקן הכי שלם בעולם. זה ואני אפילו לא בטוח שיש תחרות לגבי הדבר. אני אגיד לך את זה ככה, אנצ'לוטי, כל המערך נבנה סביבו, חבר'ה. בדיוק, אנצ'לוטי אמר את זה בתחילת הקיץ. אתם אומרים את זה כאילו באלן אלן, זה נבנה סביבו, זה מסתדר. לא, זה נבנה סביבו. לא, זה הצלחה פנומנלית והצלחה מרהיבה של ריאל מדריד, ואוי ואבוי אם הוא היה בורח לה. זה כמו שאמבפה עושה לה כבר כמה שנים ברצף. ברמת הכדורגל, אנצ'לוטי, אני חושב שפה, שוב, אפשר לאהוב את היעלום, אפשר לא לאהוב את היעלום. אנצ'לוטי הבין לאן הוא הולך, הוא הבין שלא יהיה לו חלוץ, בשלב מאוד מוקדם של הסיפור הזה, והוא אמר, אני אעשה מילן. ומה היה הכי טוב במילן? קקה. קקה. והוא הבין מאוד מהר שבלינגהאם זה קקה, המודרני. זה מה שהוא הבין. וזה יאמר לזכותו, וזה מדהים, וכמובן שאם היו לפניו שני חלוצים טובים, כי ויניסיוס ועוד אחד, אז היית אומר, אז אף אחד לא מדבר על היעלום של אנצ'לוטי, כי זה היה מצליח בצורה מסחררת. וגם מגן אם אני טיפה יותר טוב. אבל זה לדיון אחר. העניין הוא שברמת הכדורגל, אם בלינגהאם הוא קקה, אז אמבפה זה רונלדו, הברזילאי. פנומנו. זה ההבדל. אוקיי, עכשיו מי יותר גדול? רונלדו או קקה? הכי טוב בעולם זה רודרי בכלל, אבל אתה יודע, אנחנו מדברים, כשאנחנו אומרים הכי טוב בעולם זה רק שירים ובישולים, אבל רודרי חבר'ה במה בגלל זה הזכרתי את כל הנתונים האחרים של ג'וד בעיניי הוא הכי טוב בעולם, אבל צריך להגיד אם הייתי בונה קבוצה זה סביב רודרי. צריך להגיד שג'וד בלינגהאם, בסוף פיארתי אותו עד עכשיו, כי חיכיתי לרגע שאני אוכל לפאר אותו בפודקאסט, זה גם סוג של, אתה יודע, הוא כבר צלח כל מבחן וחצי מבחן שהיה, אבל כמו שאמרת, זו הבמה, לא, אני אומר, זו הבמה הכי גדולה לבוא ולעשות את זה בבית של היריבה שלך. כן, והמסורת של הקלאסיקו, שזה משחק פתוח, ואתה יודע, קבוצות ששתיהן באות להראות את הכוכבים שלהם, וזה חלק מהאתוס, ויש מולו אנחנו אומרים, מולו זה אורומאו, לא, לא, הוא יתר. אני רוצה להזכיר לכם, בלינג גם לא כבש מחזור אחרון מול סביליה, בצורת, לא, הוא כבש, אבל השופט שרק ואף אחד לא שמע פשוט לפני זה, אבל כן. אבל הוא כבש שער גדול, זאת אומרת, הסיומת, השער גדול, קלאסי, כאילו נראה פשוט. נכון. עכשיו בליגת האלופות, המסובבת הזו, המסובבת הזו, מדהים, מדהים, וכמה ביטחון, כמה שקט. אתה יודע, חוץ מכל הנתונים שאמרת, תיקולים, חטיפות, שהוא הכל בטופ, לא רק בקטגוריות ההתקפיות, גם בקטגוריה של קילומטראז', הוא קצת התעייף, אגב, משחקים אחרונים, אני כן מזהץ לו איזה, כי הבן אדם לא יורד מהדשא, ואתה כבר רואה שהוא בדקה 70 במשחקים האחרונים מתחיל קצת להיות לרדת ככה בהופעה, אבל הוא גם אחד מאלה שרצים ומכסים שטחים ונותנים הכל והתלהבות אדירה. אבל תראה איזה דבר מדהים זה לבנטל. ואתה יודע משהו, ועד עכשיו הוא יותר טוב, חוץ למשחק האחרון, שבסביליה הוא יותר טוב במשחקי חוץ אפילו מאשר בברנבאו, כי אני כן מרגיש בברנבאו שהוא מרגיש קצת לחץ להוכיח לקהל, והוא גם מדבר על זה ברעיונות, כמה החיבור עם הקהל, כמה הוא רוצה להחזיר, ודווקא במשחקים חוץ, וזה שזה במונג'וויק, אני חושב שזה משחק לטובתו, גם יהיו לו יותר שטחים פה. ולדעתי זה כמובן היי של ריאל, אתה יודע, במשחק הזה יחד עם רודריגו, ש רודריגו ויניסיוס, רודריגו, כי רודריגו הוא לא טוב, אבל כשבא ליגת אלופות, בא משחק גדול במבחינה הזו, במשחקים הגדולים רודריגו מופיע. אני אגיד לך, הוא שבר בצורת. אתה עוקב הרבה אחרי הליגה הגרמנית, אתה מאוד אוהב את הליגה הגרמנית, תראה איזה דבר מדהים זה בלינגהאם, שתסתכל על המספרים שלו בדורטמונד לעומת מה שהוא עושה בריאל מדריד, זה לא דומה בכלל, זה כאילו שני שחקנים שונים, זה כאילו ג'וד וג'וב, אוקיי? האח שלו. אבל זה כאילו הביאו את ג'וד לריאל, וג'וב היה בדורטמונד כל השנים האלה. לא, אבל עונה שעברה הוא מאוד מאוד... היה נהדר, אבל זה לא המספרים. היה לו 8 שערי ליגה. היה לו 8 שערי ליגה ו-14 כל העונה, שהעונה יש לו כבר 8 בליגה. הוא עבר את זה. אז אתה אומר, אתה מקבל את הדוגמה החיה לזה בצד השני. לבנדובסקי, העונה הראשונה שלו בברסה, תשווה מול מה הוא היה עושה בביירן כל השנים, הוא לא במספרים של ביירן.
בלינגהאם בא וכאילו אומר לך, אני יותר טוב פי 3-4 מבלינגהאם של ליגה גרמנית, שזה מטורף, שזה השינוי שהוא עשה כל כך מהר ומהרגע הראשון, ולכן הוא באמת הוא מדהים. עכשיו שאלת לגבי רודריגו וכאילו מה יהיה למעלה, רודריגו וויניסיוס? כן, לא, צריך להגיד שויניסיוס היום מצייץ תמונה שלו עם בלינגהאם, והוא רשם צמד חדש, דור חדש, זאת ריאל מדריד, ואנחנו באמת רואים אחרי שההתחלה הייתה קצת קשה, וויניסיוס גם היה פצוע וכולי, שהחיבור הזה הולך ומתהדק, וגם ג'וד בלינגהאם לא משחק בדיוק באותה העמדה כמו בתחילת העונה, הוא כן משחק קצת יותר אמצע שמאל, הוא קצת מתקרב יותר לוויניסיוס. נכון. שזה מה שאמר, וזה אגב בעיני הדבר המרכזי למשחק הזה, השילוב שלהם, של שניהם באותו צד, יפתח לרודריגו הזדמנויות, והשבוע נתקלתי בשני נתונים מופרעים בעיניי, שאין לי מושג איך הם קרו. אחד אני מנחש. הראשון זה שדני אבדיה, אוקיי. הלילה, נכנס לטופ 90 מייד שוטס בוושינגטון בהיסטוריה. וושינגטון וויזרדס. הוא בטופ 90 של השחקנים שזרקו לסל? שקלעו. איך זה יכול להיות? הוא כולה עונה רביעית ב-NBA. ומשחק במשחק 20 דקות. איך זה יכול להיות? מועדון הכי מנוהל הכי גרוע בהיסטוריה. גרוע שדני אבדיה בטופ 90 שלכם כבר עכשיו. והוא שחקן שלא משחק הרבה. 20 דקות למשחק בערך. זה מטורף בעיניי. השני זה ש... הטופ 5 בגולים בליגת אלופות בהיסטוריה של ריאל מדריד זה רודריגו. כן. ואיך זה קרה בדיוק? צריך להגיד, הוא השתווה לרוברטו קרלוס, רונלדו, בייל, ועוד גוטי, יש שם איזה 5-6 שחקנים, ואתה יודע מה מדהים, שעוד גול אחד הוא משתווה למוריינטס. איך זה קרה? אגב, גוטי אמר היום שבלינגהאם הכי טוב בעולם. פשוט אמרתם... לא, אני אגיד לך איך זה קרה, כי ריאל מדריד... גוטי גם מספן כמו שלבנת עליו. כן, יש תלוק, יש תלוק. איך זה קרה? איך זה קרה? איך זה קרה שרודריגו? האמת שיש להם שם, יש להם שם... חוץ מרונלדו וראול. וראול. אבל גם רודריגו כמה הוא משחק בריאל מדריד. ואז יש שם דרופ. רונלדו, ראול, דול. אבל כמה שנים רודריגו משחק בריאל מדריד וליגת אלופות שאתה אומר שהוא יכול להגיע להישג הזה? אבל שם הוא כובש. אבל... 3 שנים? קודם כל שתי הערות. קודם כל יש לו... שוגע לגמרי. קודם כל יש לו גול אחד עכשיו כבר שניים יותר מויניסיוס. אתה יודע, הם שניים באותו זה. עוד כאילו, הכל מופרע בנתון. ודבר שני, הריאל מדריד, אתה יודע, קצת שכחנו, אבל אם אתה תחזור להיסטוריה, א', כמות שהם כבשו בעבר, זה לא כמו בעשורים האחרונים, וזה התחלק אחרת, ולא היה, אתה יודע, קריסטיאנו היה היחיד שכובש רצוף, כל השאר כל הזמן השתנו, התחלפו, בבייל, אתה יודע, היגואים קצת, בנזמה, כל האחרים, דמריה אוזיל. אמרת רונלדו, אמרת בייל, אמרת בנזמה, אמרת היגואים, אמרת ראול, אמרת מוריינטס, רודריגו חמישי. איך בתוך כל הרשימה הזו יצא עוד... יחד עם רוברטו קרלוס. רגע, יש עוד משהו שמוסיף על זה. יש עוד שחקנים שלא הזכר. לא, יש עוד משהו שמוסיף, זה שהוא בכלל לא שחקן הרכב. בדיוק, זה כאילו. רוב הזמן בכלל לא היה שחקן הרכב. כמה הוא כבר משחק בכלל. אבל עוד פעם. אז עכשיו בקלאסיק. אבל הכמות, תחשוב שזה 16 גולים. רונלדו הייתה לו עונה אחת של 17 גולים בליגת אלופות. נכון. רונלדו זה מסי וכן. אז צריך להגיד, אז בקלאסיקו הזה אנחנו נקבל זהו, אנחנו נקבל את רודריגו ויניסיוס ובלינגהאם, כי הייתה איזו תקופה שאמרו אולי חוסלו, אפילו הייתי בטים חוסלו, אבל הוא נתן את הקרדיט לרודריגו, ורודריגו גם כבש עכשיו. חוסלו זה אחלה שחקן לעלות מהספסל, שאתה מעיף כדור. לא, יותר מזה, אני חושב שזה מקבע, ופה אני מגיע לעניין הסגנונות, המאמנים, צ'אבי, אנצ'לוטי, נגענו בזה קצת לפני, כי דיברנו הרבה על השחקנים, אבל בסוף יש את איך המשחק משוחק. העובדה שישחקו באופן ודאי, עם רודריגו וויניסיוס ובלינגהאם מאחוריהם, אומר באופן חד משמעי שאנחנו נראה את ריאל כנראה מחכה, נותנת לברצלונה את הכדור כמו שברסה לא אוהבת, ופשוט מנסה לעקוץ אותה. השאלה האם זה הדבר אם ריאל, לעשות ויעבוד אם ריאל לה. תנצח, זה התחושה שלי, אם ריאל תנצח את המשחק הזה, זה יהיה בזכות רודריגו. ויניסיוס יהיה מדהים, בלינגהאם יהיה מדהים, את הגולים שיקרו את המשחק הזה יעשה רודריגו. זה ככה אני רואה את המשחק הזה. רודריגו זה שחקן שבא למשחקים הגדולים. אתה יודע, ליגת אלופות, זה היה, אתה יודע, פעם היה ליובנטוס. אתה משתחרר לו הפקק של הקטשופ בדיוק עכשיו, בגול רגע. פעם היה ליובנטוס, שחקן פולני, זה גיבוניאק, שאתה יודע, שהפך לנשיא התאחדות, מאמן וכו'. אבל הוא, קראו לו בלודינוטה, זה היה כינוי שהאבוקטו הדביק, עניאלי הדביק לו בזמנו, כי הוא היה מגיע רק למשחקי ערב הגדולים. ככה זה רודריגו, רודריגו בא, הוא רואה ליגת אלופות, שומע את ההמנון. אבל המשחק לא בערב. זה הבעיה. שמש אולי קצת יכולה לעשות. קצת בשעה של אסיה, כן, לשוק הסיני, אבל רודריגו בעצם כובש באמצע שבוע בליגת אלופות, שער מאוד חשוב, שמגיע אחרי 954 דקות בלי כיבוש, מאז המחזור הראשון, הוא כבש 21-24 דקות, מפתיחת העונה, במחזור הראשון בבלבאו, בסן ממס, מאז רצף של 41 איומים, 12 מהם למסגרת, 6.5 XG, 950 דקות שהוא לא כובש,
היה לו בספטמר איזה גול נחשב עם ברזיל, אבל בריאל לא כבש מאז, תחילת אמצע אוגוסט, והוא חוזר לכבוש בדיוק בזמן הנכון, ומרוויח את הביטחון הזה, וכמו שרז אומר, הפוקוס שיהיה על בלינגהאם שזץ קצת שמאלה וויניסיוס, מאוד מאוד יכול לעזור, במיוחד שהוא מתמודד שם באגף כנראה מול בלדה, אני לא יודעים עוד מי יש שם, אבל יש לרודריגו עם המהירות, עם התקפות מעבר, אני מזכיר גם ב-4-0, הוא זה שהוביל את התקפת המעבר לשער ההוא הראשון של ריאל מדריד, ולגמרי יכול להיות שזה הוא, ושוב, אני גם חושב שמהספסל, אתה יודע, החבר'ה הוותיקים יכולים לעשות את העבודה. מודריץ', אני רוצה להזכיר לכם עוד שחקנים שמתעלים, רודיגר מול הלנד נתן הופעת, כאילו גם רודיגר הוא מהשחקנים האלה שאוהבים להתעלות במשחקים האלה. יש פה הרבה שחקנים שמתעלים לרגע הזה, למעמד הזה. הכל, בקלאסיקו כל אחד יכול להכריע, ובסוף כל הנתונים, כל ההכנות, נזרקים לפח באיזה הכרעה של מילימטר עם עבר, היה נבדל, לא היה נבדל, אתה יודע. היה את זה בגול של אסנסיו. כן, עונה שעברה אגב ב-4-0, הגול הראשון הגיע אחרי שעדיפה של טרשטגן, כמה שעוד לפני זה הפכה למתפרץ צד שני, כאילו הכל נורא דינמי, ואתה יודע, בסוף זה יוכרע לדברים הקטנים, ולריאליות השטחים פה, אבל ריאל מדריד זה הקבוצה הזאת שכשאתה מרגיש בנוח מולה זה הרגעים שהכי מסוכן לך. כשאתה מרגיש שאתה שולט, כשאתה מרגיש שאתה מגיע למצבים ואתה עוד מעט הולך לתת את ה-1-0, אז טאק, היא יוצאת קדימה עם המטוסים שלה, השחקנים האלה, ואתה נעקץ, וזה מה שברסה מאוד צריכה להיזהר, לא להרגיש טוב עם עצמה, להיות כל הזמן דרוכה. ריאל יכולה לכבוש בכל צורה, זו הקבוצה הכי מגוונת בעולם, יהיו לה דקות במשחק הזה שתחזיק בכדור. אנחנו מדברים רק על העברים שלה, אבל יש לה את היכולת. יהיו לה דקות שהיא גם תשלוט, יהיו לה דקות כאלה ואחרות, רוב המשחק מן הסתם ברסה תחזיק בכדור יותר, ברסה היא קבוצת הפוזיישן, כולנו יודעים, אבל ריאל גם יהיו לה את הדקות שלה, והיא יכולה בכל צורה, גם הנייחים פה חבר'ה מאוד מאוד מעניין, שני הצדדים יש כלים אדירים במצבים הנייחים, ופרן טורס שיכול לסובב את הכדור מעבר לחומה אולי. בטעות, בטעות, אם הוא לא התכוון. רזי, קלאסיקו ראשון אי פעם במונג'וויק, תהינו פה איך ברסה תתמודד עם המעבר הזה מהקאמפ נו, ומה יהיה מהמרחק מהדשא, ועם ההגעה הקשוחה מבחינת האוהדים. עד עכשיו, 8 משחקים, כולל הגמפר בבית החדש, לא רק שהיא לא הפסידה, ניצחה בכל המשחקים. אפשר להגיד שלמרות הכל, מה שנקרא, עומד לזכות היתרון הביתיות? כן, כי הקאמפ נו זה מפלצת בטון, שהיא לא באמת ביתית ברוב העונה. בוא נדבר, כאילו, די, אנחנו משחקים. אבל עונה שעברה, האצטדיון... בסדר גמור, סופר ביתי, ובכלל. בהמון משחקים הוא לא מלא. העונה שעברה באמת הם שברו סיים. כן, ובכלל... העונה שעברה הם שברו סיים, כי היה את ה... הלכו לאליפות, כן? אבל הוא לא... האווירה שם היא לא אווירה שאתה אומר, וואו, הקהל יפנית אותי 90 דקות. זה לא, יש לך את הכמה ששרים. לא, זה לא רק... יש לך הצטרפות המונית ברגעים ספציפיים. לאורך השנים, ברסה קבוצה מאוד ביתית, שמאוד קשה איתה בקאמפ נו, גם בגלל מידות המגרש הרחבות, שעוד מותם עליה וכל זה. היה קשה עם ברסה בקאמפ נו, כי עלה את מסי. אתה לבנטל נזכיר, כל פעם העלית את העניין של איך התמודדו עם המונג'וויק עם המעבר הזה, עד עכשיו 8-8 מרשים, או שאתה אומר, בסדר, הסתדר להם, ריאל מדריד זה עולם אחר. הרבה אופי, עם הרבה... טובים. עד דקה 82 הם היו בטקו עם קרדיס, ועד דקה 86 הם פיגרו עוד מול סלטה, זאת אומרת, היה פה, זה לא 88 חלק, זה הכי בשיניים והכי עם אופי, אולי זה כן מעיד על ביתיות באיזשהו מקום, אולי, אולי. אבל שוב, זה אצטדיון שיותר גרוע מהקאמפ נו, בכל מה שקשור לאווירה וביתיות, וריאל מדריד צריכה לנצל את זה. אני חושב שזה בדיוק המשחק שבו אנחנו נדבר, אולי יש סיכוי, בוא נגיד, מאוד גדול, שאחרי המשחק הזה אתה תדבר על זה שהמונג'וויק זה לא בית, וזה שמתחילת העונה הם מתחננים, מתייחסים לזה כאיזה מפגע, וצ'אבי כל הזמן מתחנן לאוהדים, תבואו, תעשו מאמץ, תגיעו. והפעם הם יבואו, זה בטוח. אז הם יבואו, ויעשו את המקסימום, ותהיה הרגשה של אווירה קצת, והצילום ינסה לעשות מאמץ, אבל זה עדיין לא זה. וצריך להגיד, גם ברנבאו ריאל עוד לא 100% התאקלמה מאז השיפוץ, מבחינת כדורגל. זאת אומרת, שתי הקבוצות באיזה מגמה כזאת שקצת סימני שאלה לגבי הביתיות, ופה ברצלונה, במבחן ביתי מאוד גדול, שאלה מאוד מאוד גדולה על המשחק הזה. אז בואו נלך לניחושים אחרי שניתחנו. כמה חבל עבור ברסה שבברצלונה הצטדיון הוא לא עירוני, ואז היו יכולים לשחק ב-RCD לצורך העניין. שם היית מקבל בית. 40 אלף איש יושבים לך על המגרש, אחלה בית. חבל. אבל זה, כן. כן, אגב, לאספניול יש יותר מנויים מברסה עונה. בליגה השנייה אספניול, כן, אני מזכיר.
בגלל המונג'וויק הזה, המאפן, אז כן. אבל זה מצחיק, זה עולם. חבר'ה, תיקו, זה נראה ששתי הקבוצות היא... אז אני רוצה לשאול אתכם, כי אנחנו היום, זה יהיה הקלאסיקו ה-187, בליגה, המאזן 77 ניצחונות לריאל, 74 לברצלונה, עוד יותר קרוב בשערים, 299 שערים של ריאל, 298 שערים של ברצלונה בקלאסיקו, בליגה הזו, צריך להגיד, אתה אומר תיקו, הסתכלתי ככה, יחסים, סוכנויות וכולי, ברצלונה פייבוריטית בטיפה, והיחס הכי גבוה, מה שנקרא, למעלה משלוש, הוא דווקא על תיקו. מוזר. מה אתם רואים? אני חושב ש... שוב, היתרון של ברסה יהיה, אם היא תבוא, לקחת את המשחק הזה מהאגף. מכיוון שאני לא סומך על צ'אבי שיעשה את זה, אני חושב שריאל מדריד ינצח. הראש אומר 1-1, תיקו, זה כאילו שתי הקבוצות יחיו עם תיקו, ואם התוצאה תהיה תיקו דקה 70 נגיד, אף אחד לא תתאבד פה על ניצחון בכל מחיר. אבל התחושה שלי אומרת שריאל מתעלה בדיוק במשחקים האלה, ו2-1 לריאל, זה מה שהתחושה אומרת. זאת אומרת, יש לי איזה משבר, בכל מקרה אני מאוד אופתע עם ברסה תנצח. אם פדרי ופרנקי דיונג היו קשירים למשחק הזה, אז הייתי אומר שברסה לוקחת. בהדרם אני חושב שמתחיל פה מין מסע אלתורים של הרבה בעיות, שאתה אומר איך אני אשים, אם אני אשים את זה, הוא איתי מדי, הוא מהיר מדי, הוא לא זה, הוא מתאים לי, דברים שצ'אבי לדעתי הולך להתבחבש איתם קצת. כובשים, ז'ואו פליקס. אני חושב שזה ייגמר 2-1 לריאל מדריד. ז'ואו פליקס, ג'וד בלינגהאם ורודריגו. בלינגהאם ייתן, פרן טורס ייתן, ושאר ניצחון יהיה רודריגו. מעניין, טוב, אני בתחושה שלי יהיו, בגלל שההגנות הן לא הרמטיות וגם חסרות כמובן, העונה בגלל פציעות, אני חושב שיהיו פה הרבה גולים, זאת אומרת, 2-2, זו התחושה שלי, גם שאלתי בגלל שעשינו ככה... אתה רואה בלם כובש? זה רודיגר כזה. זה רודיגר או הראוכו, כן. אני חושב 2-2, שאלתי גם את החבר'ה שנמצאים איתנו פה בפודקאסטים מדי פעם, את נדב בירן, הוא גם אמר לי 2-2, מועצת של ברצלונה, נדב זילברשטיין אמר דווקא 2-1 לריאל, כמו שאתה אמרת, חמי הולך על 2-2, כמוני, אלה פחות או יותר, אבל שוב, אני חושב שלא תהיה אף תוצאה, חוץ מאיזו תבוסה גדולה לאחד הצדדים, שאנחנו נגיד, איך זה קרה. כן, כמו שהיה בפעם האחרונה שהם נפגשו. בעצם בפעמיים האחרונות, אם אתה גם לוקח את הקיץ, זה ה-3-0 הכי משקר בהיסטוריה. ריאל היו יותר טובים, וברסה הביסו אותם, ולפני זה ריאל הביסו 4-0. אז כן, ולפני זה היה את הקלאסיקו של רז עם קסיה, של האליפות. כן. אחלה משחק, וזה לדעתי יהיה משחק מאוד דומה לזה. רק שהפעם ריאל תעשה את ה-2-1 ולא יפצלו לה. אין קסיה. אין כסי, זה נכון. מן אסנסיו. אגב, לבנטל בתור חובב מוזיקה גדול, ברסה מגיעה למשחק הזה עם השטאפ שלה, עם ספוטיפיי, נכון, עם הלוגה של הרולינג סטונס, לרגל האלבום החדש שלהם. עד כמה ברסה היא הרולינג סטונס, והאם זה הופך את ריאל מדריד לביטלס? אפרופו היריבות ההיא משנות ה-60. בלינגהאם. נראה לי, אתה האיש פשוט לשאול אותו. כן, טוב. ובלינגהאם שבדיוק שאמור לייצג את הביטלס. כן, זה לא בדיוק ביטלס, כי הוא מברמינגהאם, הוא לא מליברפול. אבל השיר, אבל השיר. בסדר, אני מקבל את זה, תשמע. אני שואל, אני לא אומר, אני אין לי... אני חושב, אני מקבל את זה. כן, הביטלס זה הקלאסיקה, ריאל מדריד, כן, ברסה זה המרד הזה של ה... כן, הג'אגר, כן, יאללה, אני אוהב את ההשוואה. כן, ספוטיפיי ואייטיונס, אתה יודע, אתה גם יכול לעשות את זה. אגב, קראתי שהיה איזה אופציה שיהיה ביניהם איחוד, רולינג סטונס והביטלס, ואז חשבתי עליהם יכול להיות איחוד יום אחד של ברסה וריאל, ולא... יש ברסה ריאל, לא? יש איזה קבוצה שנקראת ברסה ריאל. יש איזה משהו כזה? יש ברסה אתלטיק. יש, כן. אתלטיק ברסה. כן. טוב, אז אתם הולכים עם ריאל, אני הולך על תיקו, אף אחד פה לא הולך על ברצלונה, בבית, במונג'וויק, מעניין. אגב, גם הניחושים, גם מועדי ברצלונה ששאלתי אותם, אף אחד לא הולך על ניצחון של ברצלונה. כי באמת יש פה באמת שני שחקנים, אתה יכול להוסיף גם את לבנדובסקי, רפיניה כי הוא חצי חצי כזה, יש פה שלושה שחקנים שלא משחקים שהם... אגב, גם קונדה הוא מאוד משמעותי. כמה... זה כן, אבל אתה אומר, אוקיי, יש לי הראוך, או יש לי... אני, אתה יודע מה מעניין אותי? אבל זה כמו שאני אגיד לך, שריאל תבוא לקלאסיקו עכשיו, שבוע מחר, בשבת, בלי קרוס, צ'ואמני וויני. מה תגיד? כמה... היא עדיפה באותו רגע. ברור שברסה תהיה עדיפה. כן. אז כאילו, זה בערך אותו דבר. אין מה לעשות, זה המקבילים שלהם. אין ספק שריאל מגיע עם קשירות שחקנים. ואגב, ידענו את זה חודש מראש, זה לא הפתעה, אבל
אני אגיד לכם, שאלה מעניינת, כמה ישראלים יהיו? אתה יודע, תמיד קלאסיקו, קמפנו. לא יהיה, במקרה הזה, עם המצב הזה, לא נראה. אני אומר לך ש... אני יודע שבמילן יהיו והיו... אולי נראה דגל ישראל. אני אומר לך, רז, אני מוכן להתערב... תמיד היה בקלאסיקו דגלי ישראל. אני מוכן להתערב איתכם שתראו דגלי ישראל בעצם. בכל הלוואי. ולא רק, אבל... ושיקבל את התעודה באתרים וכולי, כמו דגלי פלסטין. אני אומר לך שאנחנו נראה דגלי ישראל. אני יודע שהיו אוהדים שקנו מראש כרטיסים למילן יובה, שהיה בסוף שבוע קודם, ולמרות המצב טסו והלכו לראות את המשחק. נכון. ואז, לא, אני גם יודע שיש קבוצת וואטסאפ שנפתחה, שבה מלא ישראלים מכרו כרטיסים לקלאסיקו, שהיה להם מלא חבילות שלי. אני יודע, אני מכיר כאלה שנסו. שמלא שמכרו. עכשיו, כן, אוקיי, אני, אם יהיו אז יהיו, בכיף, כאילו, אני לא, אף אחד לא צריך לעצור את החיים שלו. דווקא, אני אגיד לך משהו, דווקא עכשיו. כן. החדשות הזה, אם אנחנו שנייה יוצאים, קשה. כל הזמן, אתה יודע, אני כמעט קרסתי איזה יום מרוב חדשות גורם לך בשביל לשקוע, והדבר הכי טוב שאפשר, כמו שאמרתם, קצת אסקפיזם, כל דבר אחר, לא משנה מה, תלך לכתוב, תלך לים, תלך תרוץ, תעשה משהו, תכתוב, תשיר, תלך לכדורגל. תשמע, אני... תטיסה, זה דבר שקצת... אני תומך במי שרוצה לטוס למשחק עם מוקנה כרטיסים, אני ממש לא צריך לעצור את זה. בוודאי. אני לא חושב שצריך לעצור את זה. שידרתי ברסה נגד גרנדה. לפני, בזמן כל הדבר הזה, וגרנדה שמה גול אחרי שתי שניות בערך, כן? לקח לי לדעתי בערך 35 דקות להיכנס למשחק. זה המשחק הכי קשה ששידרתי בחיים שלי. כן, זה היה ביום ראשון בעצם. לא הצלחתי להוציא מילים מהפה, זה היה פשוט, נאבקתי עם הדיבור, ההתחלה גמרה אותי, גרון חנוק בערך עד איזה דקה 20, זה סיטואציה קשה להיות בה הרבה הרבה מאוד זמן, כולנו הרבה זמן בתוך זה, מי שיש לו את הכוחות לטוס למשחק, הלוואי שיעשה את זה וגם יניף דגל ישראל. מה, לא אשכח את השבת הזאת, השחורה. ומי שלא טס, אז יכול להיות איתנו בשבת, חמש ורבע, לראות את המשחק, קצת לנקות את הראש. לא לשכוח שהמשחק הכי גדול של השבוע הזה הוא ביום ראשון. מה יש ביום ראשון? נפולי מילן. נפולי מילן, אני ורז. נפולי מילן בוואן שתיים. הבנתי, זה אסקפיזם, מילן מגיע אחרי שהיא פרקה נגד פריז. האמת זה משחק גדול, והתלך מפה, וכן, בטח. כן, שנייה תלך מפה, כבר אצחליה ולאו. נכון. מעניין. טוב, אז זה יהיה ביום ראשון, שבת 5:15 זה הקלאסיקו הראשון של העונה, אז תודה לרז וללוונטל, תודה רבה לכם שאתם האזנתם, זה הכל בשבילכם, כמו שאומר השיר, ואנחנו נשתמע מהצד השני של הקלאסיקו, שימרו על עצמכם, ביי ביי.